אוקיי, בואו נקרא את השאלה. בשנת 2009 נערך סקר טלפוני בו נשאלו 200 אנשים לגבי עמדתם כלפי החלטה לשנות את הרכב הוועדה לבחירת שופטים, להלן התוצאות, 70 בעד, 100 נגד, 30 לא הסכימו. לאחר שנתיים נערך סקר נוסף, האם חל שינוי בעמדת הציבור? להלן התוצאות שהתקבלו ממדגם של 220 אנשים. 120 בעד, 80 נגד, 20 לא הסכימו. נסח את ההשערות המתאימות לשאלת המחקר המתייחסת אך ורק לאנשים אשר הביעו את עמדתם. מה אנחנו צריכים לעשות כאן? כן, אבל מה יהיה רשום ב-H0 ו-H1? רגע, שנייה. רק הבעד והנגד. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות האם יש תלות בין העמדה, בעד נגד, לבין העמדה כלפי הוועדה, בחירת הוועדה. בסדר? לא, זה לא גם עם השנה. זה בין השנים, 2009-2011. בסדר, האם חל שינוי? אבל התלות היא בין מה אמרתי? העמדה לבין השנים, כן, נכון. האם חל שינוי? אבל העמדה, כשאני מדברת על העמדה, אני מדברת על הבעד נגד, כן? לא כולל בחישוב, אתם לא כוללים את אלה שלא הסכימו לענות. בסדר? זה ברור. עכשיו צריך לרשום את לעשות את זה. זאת אומרת, אני בונה טבלה רק של בעד נגד 2009-2011. זה בסדר? מבינים מה אני אומרת? אוקיי. סעיף ג' אחד מעורכי הסקר העיר שלדעתו חל שינוי בפרופורציית האנשים שלא הסכימו לענות בשנת 2009 לעומת 2011. אוקיי, מה עכשיו? לא, זה לא שאלה של פרופורציות. גימל. אבל אני, לא, זה ברור לי שאתם יודעים שצריך השערות וזה, אבל העניין הוא, איזה משתנים משתתפים? שנים וענו לא ענו. נכון, שנים וענו לא ענו, בדיוק. זאת אומרת, אני מחברת את הבעד והנגד, זה אלה שענו, לעומת אלה שלא ענו. הקאץ' כאן הוא יש פה נתונים, ועכשיו אני צריכה לדעת באיזה נתונים בכל פעם להשתמש. בסדר? זה הקאץ' של השאלה הזאת. קאץ', אפשר לקרוא לזה קאץ'. פשוט לדעת באיזה נתונים להשתמש. ברור לי שיש פה השערות וחישוב וכן הלאה, אבל צריך לדעת מה, איזה נתונים, באיזה נתונים אני משתמשת מכלל הנתונים שמופיעים כאן. בסדר? אז הפעם אני מחברת את הבעד והנגד לקבוצה אחת, ויש לי ענו לא ענו. בסדר? לעומת אלה שלא הסכימו לענות. אלה שהסכימו לעומת אלה שלא הסכימו. האם זה בסדר? דלת. בהנחה שתוצאות הסקר היו מראות שפרופורציית האנשים במדגם זהה לפרופורציית האנשים במדגם בשנת 2011, האם ניתן לדעת מה תהיה המסקנה? מה אתם אומרים? אם הפרופורציות זהות, מה? שאין תלות. תשימו לב, הרי אנחנו חוזרים על זה לא פעם. בנוסחים שונים, בהסתכלות שונה, באופנים שונים. אם אין לי תוצאה במדגם, אין לי מה לבדוק באוכלוסייה. זאת אומרת, שאם במדגם אין תלות, בראש אני יודעת שבמדגם אין תלות, אין לי מה לבדוק אם יש תלות או אין תלות, כי הרי האוכלוסייה כבר מראש אומרת שאין תלות. אז מה יש פה לבדוק? אתם מבינים שאין מה לבדוק במצב הזה? לא, לא קשור לגודל המדגם. זה קשור לזה שאני אומרת לך, שבאוכלוסייה התוצאה, נניח, התוצאה היא אפס. ועכשיו, במדגם, קיבלת גם תוצאה אפס. מה את יכולה לשאול? זה ברור לך שהמדגם הוא כמו האוכלוסייה? בשניהם קיבלת אפס, נכון? אז אם במקרה הזה אני אומרת, האוכלוסייה אומרת אין תלות, נכון? זה מה שאומרת השערת האפס, וזאת גם טבלת האקספקטד שלנו. טבלת האקספקטד אומרת אין תלות. עכשיו, במדגם קיבלת שאין תלות, כי הפרופורציה זהה, האחוזים זהים, זה אומר שאין תלות גם במדגם. אז אם אין תלות במדגם, מה אני יכולה בדיוק לבדוק? לא נשאר לי מה לבדוק. סליחה? איך לנסח את זה כתשובה מדגמית? בדיוק מה שאמרנו, אם אין תלות במדגם, אז
לא תיתכן תלות, לא תיתכן, אין פה מה לבדוק. זה ברור שהשערת האפס היא נכונה. עכשיו, יש את השאלות האלה בניסוחים שונים, זה חייב לשבת טוב. אני רוצה עוד פעם להדגיש את הנקודה הזאת. תראו, אם יש תלות במדגם, אנחנו יודעים שבאוכלוסייה אין, נכון? אבל במדגם נניח קיבלנו, היה לנו פער באחוזים, ואמרנו, בגלל שיש פער באחוזים, אז יש השפעה, יש תלות, לא משנה איך קראנו לזה. עכשיו אני יכולה לשאול, האם התלות הזאת היא גם קיימת באוכלוסייה? אם יש לי תלות במדגם, אני יכולה לשאול האם יש לי תלות באוכלוסייה. זאת אומרת, האם מצב האוכלוסייה השתנה? כי המצב הבסיסי של האוכלוסייה הוא שאין תלות. ועכשיו אני שואלת השאלה, האם מצב האוכלוסייה השתנה בעקבות משהו שקרה? אז זה הדבר הלגיטימי לבדיקת השערות. עכשיו, לפעמים קורה, כמו במצב הזה, שאין לי בכלל מה לבדוק. כי אם באוכלוסייה אין תלות, במדגם יצא שאין תלות, אין לי מה לבדוק. עכשיו, בתלות זה לא רלוונטי, אבל בשאלות השערות אחרות שאנחנו שואלים, נניח אומרים לי שהאוכלוסייה היא 10, התוחלת היא 10 נניח, ואני טוענת טענת גדול, טוענת שיהיה גדול מ-10, ואז במדגם אני מקבלת 8. אתם מקשיבים לי? הדקויות האלה זה בדיוק ההבנה היותר עמוקה של החומר. בסדר? כי לעשות טכני זה בסדר, הבנו, מציבים השערות ומחשבים ומסיקים מסקנה. אבל הנפילה היא על הדקויות. האם אנחנו שמים לב שההשערה היא בכיוון של H0 או לא בכיוון של H0? ואני חוזרת שוב. אם יש לי טענה, לדוגמה, גדול מ-10, תוחלת גדולה מ-10, ואני קיבלתי 8 במדגם, זה אומר שהנתונים שלי הם לא בכיוון של ההשערה. ואז אין לי מה לבדוק, נכון? אני לא יכולה לטעון, כשאני אומרת גדול, אני לא יכולה להגיד ששמונה גדול מ-10. אני יכולה לבדוק האם 11 גדול מ-10, כן או לא. האם ההבדל הזה בין 11 ל-10 הוא הבדל מקרי, הוא הבדל אמיתי. אבל אני לא יכולה לבדוק אם 8 גדול מ-10. בסדר? אתם צריכים לשים לב לדקויות כאלה, כי מדי פעם יש את זה בשאלות. בסדר? שהנתונים הם לא בכיוון של ההשערה, ואז אתם צריכים להגיד, רגע, בעצם נתונים הם לא בכיוון של ההשערה, אין אפשרות לדחות את H0, אין גם מה לבדוק בכלל. נכון? זה מראש ידוע לי התשובה. אין פה מה לבדוק. אני שואלת אותך, האם 8 יכול להיות גדול מ-10? האם יש מצב ש8 גדול מ-10? לא, גמרנו. בזה נגמר הסיפור. זאת אומרת, אם אתה טענת טענת גדול, טענת שהתוצאה במדגם תהיה גדולה מ-10, וקיבלת 8, הטענה שלך נפלה באותו רגע, כי 8 לא יכול להיות גדול מ-10. מתי אתה יכול כן לטעון או לבדוק טענה, שאתה אומר גדול מ-10, ונניח יצא לך 11, אז אתה אומר, האם 11 הוא גדול באמת מ-10? כי יכול להיות שבמקרה יצא 11, ו-11 לא גדול מ-10. שוב, אני לא מדברת מתמטית, אני מדברת סטטיסטית. אז יכול להיות כן ויכול להיות לא. אז יש מקום לבדיקה. אתה מחשב, אתה רואה, נפלת באזור דחייה או באזור קבלה. אבל לגבי 8 גדול מ-10, אין לך פה בכלל מה לבדוק. זה לא בכיוון. אתה טענת גדול. 8 לא יכול להיות גדול מ-10. אין מצב. בסדר? ולכן צריך לשים לב לדקות הזאת. הסעיף האחרון, אז זה בסדר סעיף ד', הבנו את הרעיון שלו. אני גם מנסה ככה להרחיב מעבר לזה כדי ש... התשובה תתאים גם לשאלות אחרות בתחומים אחרים. יועץ סטטיסטי שראה את התוצאות, טען בהתייחס לסקר הראשון שנערך ב-2009, כי אחוז המתנגדים לענות על השאלה גבוה מהמקובל שהוא 10%. לטענתו, במידה ואחוז המסרבים לענות עולה על 12%, לא ניתן לאשר את תוצאות הסקר. מה יש כאן בעצם? פרופורציה וזה שאלת הסתברות, נכון? עכשיו, אז הוא אומר, בעצם הוא אומר, המקובל הוא 10%, זאת אומרת, הפי של האוכלוסייה הוא 0.1, והוא אומר, במידה וזה עולה על 0.12, אני לא... עכשיו, אנחנו צריכים לראות בשנת 2009 כמה אנשים היו? 200. אז בעצם אנחנו צריכים להציב בתוך הנוסחה עם גודל מדגם 200, כי זה מתייחס רק ל-2009. אוקיי.
אז זאת השאלה, זאת שהיא הייתה שאלה במבחן, אתם יכולים להבין שזה היה ב-2011 כנראה, כשכתבתי אותה. טוב. כן. קטגוריות. כן. נגיד היה לנו בשאלה 2, 9 עמודות. כן. כמה עמודות היה? 9. 9 תאים, סליחה. 9 תאים, כן. איך אני עושה את ה-20%? לא הבנתי את הקטע הזה. 20% מתשעה תאים זה 1.8. זאת אומרת, אסור לך ששני תאים יהיו קטן מ-5. נכון? שני תאים. לא משנה איפה הם מתוך התשעה. שני תאים קטן מ-5, את לא עומדת בתנאי. נכון? כי... 20% מ-9. כן, 20% מ-9. אני עושה 20% מ-9. היום אנחנו נעשה את זה כי יש לנו פלט. אנחנו מתחילים? מתחילים. מה שיש לנו כאן, קודם כל, יש לי ג'נדר. ג'נדר זה בעברית מגדר, גברים ונשים. ויש לי התייחסות אל החיים, אני לא יודעת בדיוק מה, זה כאלה שחושבים שזה מלהיב, שרוטין, שגרתי או דל, משעמם. אוקיי, מה שאנחנו רואים כאן, אם אנחנו מסתכלים, יש לי כזה? איפה זה? אוקיי. אתם רואים כאן רשום קאונט? קאונט? עכשיו אנחנו רואים, זה בעצם המייל, והקאונט, הקאונט זה בעצם האובזרב. זה כמה בפועל, כמה אנשים ספרו אותם. אז יש לי 213 חושבים שהחיים הם מלהיבים, 200 חושבים שהם שגרתיים, ו-12 חושבים שהם משעממים. לגבי אנשים, 221 חושבים שהם מלהיבים, 305 חושבים שהם רוטין, ו-29 חושבים שהם משעממים. אז אם ככה, קאונט זה בעצם המקביל לאובזרב. זה מה התקבל במדגם? פשוט. עכשיו, חישבו את האחוזים. אז קודם כל אמרנו, אנחנו מחשבים את האחוזים על המשתנה הבלתי תלוי. מה יהיה המשתנה הבלתי תלוי? מה? המגדר. מה לא הבנתי? לא חגג עוד לפני ה-EI, אני רוצה אחוזים. האחוזים, אתם רואים, יש פה אחוזים בתוך... אוקיי, אתם רואים כאן רשום אחוזים within התשובות של הג'נדר, ואתם רואים האחוזים מחושבים לרוחב. למה לרוחב? כי אמרנו, אנחנו מחשבים 100% על המשתנה הבלתי תלוי, נכון? ואז אנחנו יכולים להשוות בין ה-50.1 ל-39, בין ה-47 ל-55, בין ה-28 ל-52. ומה שאנחנו רואים, אם הייתי שואלת אתכם, האם יש השפעה במדגם של המגדר על ההתייחסות לחיים, היינו אומרים שכן, נכון? כי הפערים באחוזים הם די משמעותיים, סביבות ה-10% ב-exciting, כאן יש לי קצת פחות, 8%. תראו, אפס בוודאי שהוא לא משמעותי, אבל דיברנו, אני חושבת, דיברנו על זה ש... אחוזים בודדים. נכון, אחוזים בודדים. אז בואו נתייחס לזה כאחוזים בודדים. זאת אומרת, שאם יש לי 2, 3, 4%, זה בסדר מבחינתנו אם נתייחס לזה כלא הבדל. 2.5%. אוקיי, אני יודעת שהמתרגלים אוהבים את המספר 5. אבל אין לי כלל אצבע. הכלל אצבע הוא לא נכון. זאת אומרת, גם אם מישהו אומר 5% זה הבדל, ופחות מ-5% זה לא הבדל, זה כלל אצבע לא נכון, כי זה מאוד תלוי בגודל המדגם, זה תלוי במספר התאים. ולכן גם כאן, אלא אם כן יש... אם אין כאן אמירה שהיא דרמטית לא נכונה, אני לא אתווכח. זאת אומרת, אם מישהו אומר לי 4% הבדל, בסדר. אני לא הולכת להתווכח עם זה. אם מישהו יגיד לי על 20% שזה לא הבדל, אז אני כן אתווכח. בסדר? אבל אם זה משהו שהוא גבולי, אז בסדר, פעמים זה הבדל קטן, ואנחנו לא תמיד יודעים אם זה משמעותי או לא משמעותי. כי בעצם המבחן הסטטיסטי קובע אם זה משמעותי או לא משמעותי. זה בדיוק הרעיון של המבחן הסטטיסטי. אז כאילו לא משנה מה נעשה את זה. כל עוד זה לא אפס? לא, מה זאת אומרת? המבחן הסטטיסטי... גם אם נגיד יוצא 2%, עדיף לבדוק... כן, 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 בוודאי. 2% זה יכול להיות הבדל. זה כמו שאמרתי, תלוי במספר התאים ותלוי בגודל המדגם. 2% יכול לצאת הבדל. רוב הסיכויים שלא יצא הבדל, אבל יכול להיות שכן. יכול להיות שכן. בוודאי שהמבחן הסטטיסטי יידרש. רק במצב של אפס אין מצב לעשות, כמו שהיה לנו בדוגמה בשאלה. אוקיי, אז אמרנו במדגם יש השפעה, נכון? כן. אתם איתי? כן. אוקיי.
עכשיו, המחשב מחשב לנו גם את ה-expected. המחשב מחשב לנו את ה-expected, אתם רואים, מתחת לקאונט יש expected. וזה החישוב של ה-expected כמו שאנחנו למדנו לחשב. בסדר? אז אם ככה, יש לי את השורה של ה-count, שזה בעצם ה-observe, ויש לי את השורה של ה-expected, שזה אכן ה-expected. זה בסדר? רגע, עוד לא הלכנו. עוד לא הלכנו הביתה. מה? זה בסדר, האחוזים הם בעצם נועדו כדי לראות האם יש במדגם השפעה של הבלתי תלוי על התלוי. אוקיי. ואז, פה זה יצא יותר מדי גדול, ואז אנחנו עוברים להמשך של הפלט. וההמשך של הפלט בעצם הוא נותן לי את החישוב, אבל לפני זה אנחנו יודעים שיש לנו אילוצים, נכון? רגע, אבל האחוז מתייחס לאובזר? כן, האחוזים הם תמיד של האובזר. כן. תמיד שאלה נגיד, אם פלט אבל יהיה גם מלל לפני או ש... כן, יהיה מלל, בוודאי שיהיה מלל. אוקיי, עכשיו אתם רואים פה את ה-A למטה? ורשום FSL have expected count less than 5. זאת אומרת שבעצם הוא יודע שקיים התנאי של הקטן מ-5, והוא מחשב לנו איזה אחוז מהתאים, נכון? אמרנו אסור שבלמעלה מ-20% מהתאים יהיה expected קטן מ-5. והוא מחשב לנו את זה, ואז בעצם אני לא צריכה לבדוק האם בתוך הטבלה, האם אני עומדת בתנאי של ה-expected. אני בעצם רואה כאן, והוא אומר לי, תראי, 0 sales, 0% מהתאים, היה להם expected קטן מ-5. הוא גם אומר לי מה ה-expected הכי קטן. אתם רואים, הוא אומר, המינימום expected 17.78. הוא אומר לי גם מה ה-expected הכי קטן שהתקבל בטבלה הזאת. אז אני יודעת שאני עומדת בתנאים, בסדר? אני יודעת שאני עומדת בתנאים, באילוץ. אחר כך אתם רואים, בשורה הראשונה של הטבלה הזאת, רשום כאן פירסון חי סקוור, הוא רושם לי את ה-value. ה-value 11.99, זה החישוב של הכי בריבוע, של הסטטיסטי הכי בריבוע, observed and expected בריבוע וכן הלאה, כמו שלמדנו. בסדר, זאת תוצאת החישוב. 11.99, בסדר? 11.99, זאת תוצאת החישוב. אתם רואים השורה הראשונה. הוא אומר לי מה ה-DF, הדרגות חופש 2, למה 2? 3 פחות 1 כפול 2 פחות 1, נכון? היה לי טבלה של 3 על 2. והוא אומר לי מה ה-significance, ה-sig. אתם רואים? נקודה 0.02. עכשיו, תתעלמו מכל מה שכתוב כאן, בסדר? two-sided וכן הלאה. זה בוודאי two-sided, זה חייב להיות. בעצם מה שאני צריכה פה לעשות, מאחר וחי בריבוע, מאחר וחי בריבוע הוא שאלה דו-כיוונית תמיד, בעצם מה שאני צריכה לבדוק זה אלפא מלאה מול סיג מלא. אין פה חלוקות ואין פה עניינים. סיג מלא מול אלפא מלאה. נניח שהאלפא שלנו 5%, אז מה תהיה המסקנה אם הסיג הוא נקודה 0.02? דוחים או לא דוחים? דוחים או לא? דוחים. דוחים את ה-H0, אבל המשמעות של זה היא שיש תלות בין המגדר לבין מידת העניין בחיים. זה בסדר? אוקיי. מה שעוד מופיע כאן בתוך הטבלה, זה לא רלוונטי לכם. אנחנו לא למדנו את המדדים האלה. בסדר? מה שרלוונטי לנו זה רק הפירסון חי סקוור. רק השורה הראשונה. כל מה שמופיע למטה זה מדדים שאנחנו לא למדנו. האם זה בסדר? הבנו או לא? מאוד קל, נכון? הטבלה של חי בריבוע היא קלה. טוב, בואו נגדיל. במבחנים האחרים שלמדנו, בנורמליות, ב-F של השוויון שונויות, במבחן הזה אין צורך לחלק. סיג שלם מול אלפא שלמה. אוקיי, יש פה דוגמה נוספת, יש פה סגנון ניהול ויעילות תפקוד. והשאלה שתהיה היא, האם הסגנון משפיע על היעילות, לא? זה הכיוון? כי סביר להניח שהיעילות לא משפיעה על הסגנון. כן או לא? אוקיי. ושוב, אתם רואים, יש לנו את הקאונט.
יש לי את אקאונט, שזה בעצם מספר המקרים, המדגם, נכון? זאת אומרת, בסגנון ריכוזי יש לי 9 שהיעילות נמוכה, ב-21 שהיעילות גבוהה, ובסגנון ביזורי אז יש לי 20 נמוכה ו-23 יעילות גבוהה. עכשיו, שוב, אם היינו שואלים האם יש השפעה במדגם, אז אנחנו מחשבים את האחוזים על איזה משתנה. כן, שמה הוא? הסגנון הניהול, ואתם רואים, יש לי קושי עם אדום, אתם רואים שה100% הוא לרוחב? כן. ואז חישבו, אז יש לי 30 ו-70, ופה 46 ו-53, ואני עושה את ההשוואה לאורך, 30 לעומת 46 ו-70 לעומת 53, וזה פער די משמעותי, נכון? כן. אוקיי. ועכשיו, הנה אפרופו השאלה שנשאלה קודם לגבי מתי אחוז הוא משמעותי ומתי הוא לא משמעותי. כאן זה נראה מאוד משמעותי במדגם, נכון? כן. אוקיי. עכשיו אנחנו מסתכלים על ה-expected, וה-expected, ה-expected אתם רואים 11, 18, 17 ו-25, זה נראה שאנחנו עומדים באילוצים, נכון? אז בואו נראה את הטבלה למטה, שהיא בעצם נותנת לנו את התוצאות. אתם זוכרים שבמדגם אנחנו אמרנו שיש השפעה, השפעה נראתה לנו אפילו משמעותית, נכון? לא זוכרת מה היה הפער באחוזים. מה היה הפער באחוזים? 16.5%. 16%? כמה? 16.5%. אנחנו צריכים 30 לעומת 46, אז יש לנו 16% הבדל שבהחלט היינו אומרים במדגם יש השפעה, נכון? אוקיי. כן, כן. ככל שהפער יותר גדול, ההשפעה יותר משמעותית. אבל שוב, תזכרי שאנחנו מדברים על המדגם. במדגם. באוכלוסייה, תכף נראה מה קורה. אתם עוקבים אחריי? אוקיי, בואו נסתכל על הטבלה של הכי סקוור. קודם כל, הוא אומר לנו, אפס סיילס have expected count less than 5, זאת אומרת, הוא אומר, תשמעי, את עומדת בעצם באילוצים, נכון? כי טבלה של 2-2 אסור שאפילו תא אחד יהיה בו פחות מ-5, וגם הוא אומר לי את המינימום, אבל פחות חשוב לי. אוקיי, אז אני יכולה ללכת אל הטבלה עצמה, אל ה-chi square. אתם רואים פה רשום הפירסון chi square. ה-value זה 2.012, זה בעצם החישוב עצמו, observed minus expected, נכון? זה הכי בריבוע. דרגות חופש הם 1, כי זה 2 פחות 1 כפול 2 פחות 1. מה, מה? אני אומרת שה-value, מה שרשום כאן value, ה-2.012, זה החישוב הסטטיסטי, observed minus expected בריבוע, מה שחישבנו, הסטטיסטי. דרגות החופש הם 1, כי זה 2 פחות 1 כפול 2 פחות 1, נכון? ותסתכלו מה קורה עם השיג, 0.156, ומה המסקנה? לא דוחים. זה 0.15. 0.15. אנחנו לא דוחים. אנחנו לא דוחים. תשימו לב, יש פה הפתעה במובן מסוים, משום שבמדגם אנחנו אמרנו יש השפעה, היה לנו פער של 16%, נכון? ואמרנו במדגם יש השפעה של הסגנון על היעילות, והנה באוכלוסייה אנחנו רואים שאין, שאין. אז הסגנון לא משפיע על היעילות. נכון, באוכלוסייה הוא לא משפיע. במדגם ראינו שהוא כן השפיע, אבל באוכלוסייה, אתם רואים שההבדל, הפער הזה באחוזים הוא מאוד קשה להגיד חד משמעית, האם פער הוא משמעותי או לא. נכון? עד שעושים את הבדיקה. ואז בעצם מה שאנחנו אומרים, שאפילו שקיבלתי פער של 16% במדגם, זה לא משמעותי באוכלוסייה. אני חוזרת שוב. במדגם קיבלנו פער של 16%, אמרנו במדגם יש השפעה. דרך אגב, אמרנו שלהפרש הזה באחוזים אנחנו יכולים גם לקרוא גודל אפקט או גודל השפעה, נכון? אוקיי. עכשיו, אמרנו 16% נראה לנו פער מאוד משמעותי, אוקיי. עכשיו בדקנו האם גם באוכלוסייה יש תלות בין הסגנון לבין היעילות, נכון? ומה קיבלנו? קיבלנו שלא. זאת אומרת, קיבלנו נכון? שאין תלות. איך אני רואה? קיבלתי סיג 0.156, 15%. למה את משווה? לאלפא אני משווה.
סיג משווים לאלפא. אוקיי. והסיג שלנו הוא 0.15, אני אפילו לא צריכה להגיד אלפא, אנחנו לא לוקחים אלפא 16%. נכון? גם בלי להגיד אלפא, אנחנו יודעים שלא דוחים. מה? 5% נניח. בוודאי שלא 16%. נכון? אוקיי. ועכשיו, במצב כזה אני אפילו לא צריכה להגיד אלפא. נכון? זה ברור שלא דוחים? כי אנחנו לא לוקחים אלפות כאלה. אין תלות. אז באוכלוסייה קיבלנו שאין תלות. לכאורה יש כאן הבדל בין התוצאות, לא לכאורה, יש כאן הבדל בין תוצאות המדגם לבין התוצאות של האוכלוסייה. מה שאומר שה-16% האלה שקיבלנו במדגם הם לא באים לידי ביטוי באוכלוסייה, באוכלוסייה הם לא קיימים. באוכלוסייה הפער בעצם הוא אפס. נכון? זה מה שזה אומר, שבאוכלוסייה הפער הוא אפס. האם זה בסדר? הבנו את הרעיון. אוקיי. אז זאת הדוגמה הזאת, ויש לנו דוגמה שלישית שבה אני חושבת שיש איחוד קטגוריות. זה יש לנו עמדה כלפי שכר, ויש לנו קטגוריות של שכר. זאת אומרת, האם העמדה משפיעה על השכר, או האם השכר משפיע על העמדה? מה אתם אומרים? העמדה משפיעה על השכר, או השכר משפיע על העמדה? אוקיי, יש כאלה שיכולים אולי לטעון גם את הטענה הפוכה, אבל נראה לי יותר הגיוני שהשכר משפיע על העמדה מאשר שהעמדה תשפיע על השכר, נכון? אוקיי, אבל תראו מה עשו לנו כאן. מה? רגע, הכל מחושב פה. קודם כל יש לי את אקאונט, ואתם רואים שיש פה טבלה שהיא יחסית גדולה, ואתם רואים שיש תאים שיש בהם אפס? זאת אומרת, גם כאן יש לי אפס. זאת אומרת, ישנה או שיש לי אחד, שדי ברור לי שזה לא יעמוד ב-expected, נכון? אוקיי. אבל... רגע, אבל מה את אומרת שמשתלת? רגע, רגע, לאט, אני עוד לא הלכתי. אני פה מתחילים את השיעור. ועכשיו תסתכלו מה חישבו לנו. חישבו לנו את האחוזים פעמיים. איפה זה? אם אנחנו מסתכלים כאן, אתם רואים, יש כאן אחוזים בתוך העמדה, ויש לנו אחוזים בתוך הקטגוריות של השכר. כאילו שאנחנו נבחר מה המשתנה? בדיוק. אתם צריכים לבחור מה המשתנה הבלתי תלוי שלכם, ולהתייחס אל האחוזים הרלוונטיים של המשתנה הבלתי תלוי. אבל זה לא אזור התחייה, 0.05? 0.5 הוא אזור התחייה, ואתה נפלת ב-15. אתה נפלת ב-15. אנחנו נמצאים כאן, קבעת אלפא 0.05, הסיג שלך כאן הוא 0.15, זה הסיג. פה נפל הסטטיסטי, זה אזור התחייה. נכון? אני מזכירה לכם שוב, בפעם אני לא יודעת כמה, שאזור התחייה נקבע לפי אלפא, ולא לפי סיג. סיג זה איפה שהסטטיסטי נפל. אז זה אזור התחייה 5%, ואנחנו נפלנו כאן ב-15%. 15 יותר גדול מ-5, לא? זה האפס סטטיסטי. זה האפס של אחי בריבוע. אתם מבלבלים בין האפסים. אבל אנחנו מדברים על הסתברויות. אנחנו מדברים על ההסתברויות. אני מתחילה מכאן ואני הולכת ועולה. אתם זוכרים שכאן אמרנו 99, 98, שהסתכלנו על הלוח? מה? זה לא יכול להיות באותם מונחים, זה שני דברים שונים. אי אפשר להפוך את זה לאותם מונחים. אי אפשר להפוך את זה לאותם מונחים. הכי בריבוע נע בין אפס לאינסוף. ההסתברויות מתחילות ככה, ותמיד ככה, לא פה היה קטן והלך ועלה. מה החידוש? נכון? יש הבדל בין... אני מדברת על השטח? נכון, ההסתברויות הן תמיד השטח. נפל. אוקיי, סבבה. הסתברויות הן תמיד השטח, ותמיד התחלנו... ככה, ואמרנו זה הולך וגדל? כן או לא? שהיה T, שהיה לא משנה מה. מה? אם את משפט הרעת פלסטיג, אתה לא צריך. זה המבחן, מה זאת אומרת? מה אני צריך אותו? מה? אני משווה את זה, אני חושב אותו, עושה איתו משהו. הוא מראה לך את החישוב, אתה לא רוצה אותו, זה בדיוק. תראו, רק רגע, רק רגע. אתה לא רוצה אותו, אל תיקח אותו. העניין הוא... רק רגע, רק רגע, רק רגע. אותו דבר כשניתחנו פלט של T. אז מה, T לא מופיע? מופיע רק הסיג וזהו? לא. מופיעים כל הנתונים, תסתכל על מה שמתאים לך.
מבין כל הנתונים, מה זה תגידי? אני אומרת את זה כל הסמסטר. אתה לא מבין, אוקיי, אז הנה, מה אתה צריך את החי? החי זה חלק מהחישוב. אתה צריך לדעת שאתה עושה את המבחן חי בריבוע, ולא להסתכל רק על סיג מול אלפא. זה צריך קצת יותר מזה, איזושהי ראייה קצת יותר רחבה. עכשיו אמרת את משוות האלפא. נכון, בסופו של דבר אני משווה את ה... כדי לדעת אם אני דוחה או לא דוחה, אני משווה את האלפא לסיג. אבל זה תמיד עשיתי, גם שעשינו T זה אותו דבר, אז מה, T לא הופיע שם? הופיע ערכו של ה-T, הופיע שם כל מיני מדדים, הופיע הסטנדרט ארור, ואז בשביל מה אני צריכה את הסטנדרט ארור? מספיק לי השיג. ברמה הטכנית מספיק לי השיג, אבל כדי להבין מה קורה שם, אני צריכה קצת יותר מזה. בסדר? אוקיי, עכשיו, עכשיו, מה? רגע, אז בואו נראה עוד פעם. אמרנו, יש כאלה שיגידו שהעמדה משפיעה על השכר, ואז המשתנה הבלתי תלוי יהיה... העמדה. העמדה, יפה. ואז אנחנו רואים, אתם רואים שפה... איפה זה? אתם רואים כתוב אחוזים within attitude. זאת אומרת, האחוזים בחישוב שלהם הם בתוך העמדה. זאת אומרת שהמאה אחוז כאן? אוקיי. עכשיו, אם מישהו חשב שהשכר משפיע על העמדה, אז אתם רואים, נתנו לנו גם את האחוזים בתוך השכר, בקטגוריות של השכר. ואז המאה אחוז נמצא כאן, הנה הוא, המאה אחוז כאן. אוקיי. אז אם ככה, יש לי את ה... חישבו לנו את האחוזים גם לאורך וגם לרוחב. ועכשיו נשאלת השאלה, מהי השאלה שאנחנו שואלים? האם השכר משפיע על העמדה או העמדה משפיעה על השכר? עכשיו, אני לא חושבת שמישהו שיגיד שהעמדה משפיעה על השכר זה מופרך לגמרי. כי יכול להיות שאם יש לי עמדה שלילית, אז זה פוגע בשכר שלי, נכון? זאת אומרת, זה לא לגמרי מופרך לשאול גם את השאלה ההפוכה. פחות, אני מסכימה. אבל אם מישהו יטען את הטענה הזאת, אני לא יכולה להתווכח איתה. אוקיי, ההיגיון אומר שאנחנו נבדוק את ההשפעה של השכר על העמדה, נכון? ואז השכר הופך להיות המשתנה הבלתי תלוי. זאת אומרת שאם... אם השכר הוא המשתנה הבלתי תלוי, זאת אומרת המאה אחוז שלי צריך להיות פה, לאורך? אוקיי. אז אני צריכה להסתכל על האחוזים האלה בתוך הקטגוריות של השכר. אוקיי, אז חישבו לנו את האחוזים, לאורך. זה בסדר? אנחנו מסתכלים על השורה השנייה של האחוזים. נכון? את רואה? אחוזים בתוך הקטגוריות של השכר. את רואה פה? אחוזים בתוך הקטגוריות של השכר? אוקיי. אז זה אחוזים שמחושבים לאורך, המאה אחוז כאן. עכשיו, ההשוואה תעשה לרוחב, נכון? אם חישבתי אחוזים לאורך, ההשוואה נעשית לרוחב. ומה שאנחנו רואים זה יש לי 29 לעומת 0, ויש לי פה 21 לעומת 8. אני תמיד מסתכלת על הפער הגדול ביותר, לא תאים סמוכים או משהו כזה. איפה הפער הכי גדול? אחר כך יש לי 62, מה רשום כאן? 42, 46. פה יש לי 20 לעומת 0, ופה יש לי 20... אוקיי, לא משנה, אבל לכל האורך אנחנו רואים שיש השפעה, נכון? הפערים באחוזים הם די משמעותיים. אז אנחנו יכולים לסכם כרגע, זה לגבי השאלה, האם יש השפעה של השכר על העמדה? במדגם, התשובה היא כן. התשובה היא כן, ראינו את הפערים באחוזים. זה בסדר? בשלב הבא אני אמורה לחשב את ה-expected, נכון? ויש לנו את השורה של ה-expected. הנה השורה של ה-expected. אתם רואים? חישבו. וכבר אני רואה, יש לי פה 4, 6, 4, 6, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 2, 6. אני רואה שיש לי הרבה תאים שלא עומדים בתנאי. ועכשיו, רגע, אולי לפני זה. כשאנחנו מסתכלים כאן, בטבלה של הכי סקוואר, אנחנו רואים, הוא רושם לי 8 sales, have expected count less than 5, וה-8 sales מהווה 53%. שזה ברור שזה גדול מ-20, זאת אומרת, אנחנו לא עומדים בתנאי.
וברגע שאני לא עומדת בתנאי, החישוב הזה של הפירסון הוא לא רלוונטי. כי אם אני לא עומדת בתנאי, אז זה לא, אין לי מה להסתכל על זה, נכון? הסטטיסטי לא מתפלג לפי חי בריבוע. ואז אני חייבת לבצע איחוד. אתם רואים פה, אני חייבת לאחד, לא משנה, כאן כבר איחדו, ואתם רואים, נשארתי עם שלוש קטגוריות של שכר, אבל העמדה ששם היו לי הבעיות עם ה-expected, אוחדו וקיבלתי שלוש קטגוריות. זה מסיק שאנחנו משתנה? הכל משתנה, החישוב הוא אחר. את כבר בטבלה אחרת. אני לא יכולה לקחת נתונים, כאילו. לא? זה, האיחוד מחייב אותי לייצר טבלאות חדשות. אז תמיד שכאילו לא יתאם התנאי הזה, תביאו עוד טבלה שלנו. או שאתם תצטרכו. זהו. נכון. ואתם תצטרכו לייצר את הטבלה החדשה ולחשב, כי החישוב שהיה שם הוא חישוב לא רלוונטי. רגע, אבל למה איחדו את ה... כי שם, לא קשור. תראי, מאחר והבעיות היו כאן, תסתכלי, יש לי 3, 3 ו-2, 7, כל אלה הם בעייתיים, אז חיברו את שני אלה וחיברו גם פה. אני חושבת ש... כן, לאורך זה לא הגיוני. לאורך זה לא הגיוני, נכון? אז, וניסו לייצר פה טבלה סימטרית גם, זה יותר הגיוני לייצר טבלה סימטרית. אז לא הבנתי לפי איזה... עוד פעם, בואו נסתכל חזרה. אמרנו, השכר משפיע על העמדה. אם השכר משפיע על העמדה, זאת אומרת שהשכר זה המשתנה הבלתי תלוי. עליו אנחנו צריכים לחשב את ה-100%, את איתי? אז חישבו את ה-100% לאורך, שזה את רואה רשום למעלה, רשום את האחוזים, את רואה בתוך השכר. את רואה פה בשורה האחרונה? בסדר? האפס, 5, 7, 29, וכן הלאה, חישבו לאורך אבל. ה-100% נמצא לאורך. אוקיי. עכשיו, יצרו טבלה חדשה, מאוחדת, וזאת הטבלה הזאת. עכשיו יש לי טבלה של 3 על 3, העמדה הפכה להיות 3 קטגוריות במקום 5 או 6, לא זוכרת כמה היה שם, ויש לי low, moderate ו-high. ועכשיו אני מסתכלת על הטבלת חי בריבוע, אז אני רואה קודם כל מבחינת התנאים, 0 sales, expected count less than 5, נכון? 0 sales, זאת אומרת אני עומדת בתנאים. ועכשיו יש טעם להסתכל על הפירסון, על החישוב של הפירסון. קודם לא היה רלוונטי החישוב. אז הפירסון יצא, החישוב שלו יצא 31, דרגות חופש 4. למה 4? 3 פחות 1 כפול 3 פחות 1, נכון? אז דרגות חופש 4. השיג יצא 0, שזה אומר מה, דוחים או לא דוחים? בוודאי שדוחים, דוחים בעצם בכל אלפא במצב הזה. והמשמעות של זה היא שיש תלות בין השכר לעמדה כלפי השכר. נכון? יש תלות. האם אנחנו בסדר? אז רק מה הם חיברו שוב? הם חיברו את התאים למטה. נכון, הם חיברו את שני התאים האלה של, מה זה כאן? אני לא מצליחה לקרוא. Extremely ו-Quiet. הם חיברו את שני התאים האלה, את זה עם זה, וחיברו את העליון, את זה עם זה. בסדר? ויצרו טבלה של 3 על 3. זה בסדר או לא? אוקיי. אז זה הניתוח פלט של חי בריבוע. זה הנושא שלנו האחרון, הסמסטר הזה, אנחנו נבלה איתו עד הסוף, וזה המתאם הקווי ורגרסיה. אוקיי, ואנחנו מתחילים עם המתאם, ושוב אתם תסלחו לי ואני פחות אעבוד עם המצגת. מה אתם מעדיפים? אני חושבת שזה זורם יותר טוב בלי המצגת. המצגת הזאת די תוקעת אותי, אוקיי. אז בואו נראה, אנחנו מתחילים עם מקדם המתאם הקווי. האמת היא שאני יכולה לכבות את זה. נכון? אני יכולה לכבות את זה בכלל. אוקיי,
אוקיי, הנושא שלנו מקדם המתאם הקווי, והשיעור היום בחלקו יהיה תזכורת למשהו שכבר למדתם בסטטיסטיקה 1, וחלקו יהיו דברים חדשים, כי למדנו כבר מקדם המתאם הקווי, נכון? למדנו את זה, את ה-R של פירסון, אבל הוא הבסיס לרגרסיה, וכמובן בקורס היום הזה אנחנו ניכנס יותר לעומק של הרגרסיה ממה שעשינו בסטטיסטיקה 1. אוקיי, אז מקדם המתאם הקווי, קודם כל אנחנו מדברים על קשר בין שני משתנים כמותיים, כאשר אנחנו מדברים על הקשר הקווי או הליניארי, אנחנו מדברים על שני תת קשרים. אני עוברת על זה מהר כי זה חומר שאתם מכירים, בסדר? קשר אחד הוא הקשר החיובי שאומר ככל ש-X עולה, Y עולה, נכון? מה שנקרא קשר ישר. ויש לנו את הקשר השלילי שאומר ככל ש-X עולה, Y יורד, שהולכים בכיוונים הפוכים, קשר הפוך. נשאלת השאלה, למה לנו בכלל קשר? למה זה מעניין אותי לדעת האם קיים קשר בין משתנים? והתשובה היא, כדי שאני אוכל לנבא, קודם כל לנבא. זאת אומרת, בלי ידיעת קשר אין לי אפשרות לנבא. לדוגמה, אם אני רוצה לדעת, מסתכלת על, שואלת, ננסה לחשוב איך אני מנסחת את זה. אני מסתכלת על הקשר בין מספר נעליים לאורך אוזניים של ארנבות. מסתכלת על הקשר, האם קיים קשר בין מספר נעליים לאורך אוזניים של ארנבות? והתשובה היא שכנראה שאין קשר. אולי היינו מוצאים. אבל כנראה שאין קשר, נכון? בין מספר נעליים לאורך אוזניים של ארנבות. ולכן אני לא הייתי יכולה להגיד על סמך מספר הנעליים שלי מה אורך האוזניים של הארנבת שלי. נכון? פרובבלי. אין לי ארנבת, אבל נניח שהיה לי. אני יודע, אולי אורך אוזניים של חתולים, אז הייתי יכולה להגיד משהו. אוקיי, בסדר? אז ברגע שאני לא יודעת שקיים קשר, אז אין לי שום אפשרות להגיד כלום. נכון? לא יכולה להגיד כלום. לעומת זאת, אם אני יודעת שקיים קשר, לדוגמה, בין אישון לבין סרטן ריאות, אז אני יכולה להגיד, אני אומרת את זה בכוונה, יש סיבות, אז אני יודעת שבן אדם שישן, לא יודעת מה, 20 סיגריות ביום במשך לא יודעת כמה שנים, יש לו סיכוי כזה וכזה לחלות בסרטן. זה נכון? כן. ברגע שאני יודעת שקיים קשר, אז אני יכולה להגיד משהו, אני יכולה לנבא משהו. עכשיו, קדימה, קדימה, לא להתרגש. או דבר נוסף, נניח בתחום של המטאורולוגיה, אנחנו יודעים שעומד לנו שם איזה דני רופ או whatever מי, ואומר לנו מחר ירד גשם. איך הוא יודע שמחר ירד גשם? נכון? אז יש מודלים שמנבאים את זה שמחר, הוא יודע שאם יש שקע, רום, אני לא יודעת בדיוק מה, יחד עם משהו אחר, אז יהיה גשם. האם זה אומר בוודאות שיהיה גשם? לא, אנחנו יודעים שאמרו גשם ולא היה גשם. וכמו שאנחנו יודעים, יש אנשים שישנו כל חייהם ולא חלו בסרטן. נכון? זאת אומרת, הניבוי הוא לא ניבוי ודאי, אבל הוא נותן לי בהסתברות מסוימת שתופעה מסוימת תתרחש. זאת אומרת, אנחנו רוצים לדעת קשר כדי שאנחנו נוכל להגיד, לנבא משהו, ושוב, אנחנו מדברים על ניבוי מושכל, לא ניבוי של קורת בקפה. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מדברים על הקשר הליניארי, דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו מסרטטים מה שנקרא דיאגרמת פיזור, סקאטר פלוט. דיאגרמת פיזור. מה זה אומר? זה אומר שנניח יש לי שני משתנים, נניח גיל ומה? שכר, ונניח יש לי פה גילאים 30 ויש לו שכר 7,000 ו-29 ויש לו גם 7,000 ו-28 ו-8,000 ו-30 ו-6,000. בסדר, סתם אני זורקת ונניח יש לי פה הרבה משתנים נוספים, עוד נתונים נוספים, לא משתנים, תצפיות. מה שאנחנו עושים, אנחנו, דיאגרמת הפיזור בעצם מייצרת את הקשר בין שני המשתנים האלה. ונניח שפה יש לי גיל, ופה יש לי שכר. ועכשיו אני אומרת, גיל 30, אז גיל 30 נניח שזה פה.
למה לא? יש שני אנשים בני 30, כל אחד מרוויח משהו אחר. אז יש בן אדם בן 30 והוא מרוויח 7,000 שקל, ואז אני מסמנת כאן נקודה. ואחר כך אני הולכת 29 והוא גם מרוויח 7,000, אז הנה סימנתי לו נקודה, ואני הולכת אל ה-28 וזה 8,000, אז זה כאן, ואני הולכת אל ה-36,000 ונניח שזה כאן. וככה אני מייצרת את דיאגרמת הפיזור שלי. עכשיו, כל נקודה ונקודה כאן בדיאגרמה הזאת יש לה בעצם שני נתונים. נתון אחד של הגיל של הבן אדם ונתון אחד של השכר של אותו אדם. בסדר? זה הבן אדם הזה הוא בן 30 והוא מרוויח 6,000 שקל. אותו בן אדם. עכשיו, מה שאנחנו מסתכלים, תראו, אנחנו מדברים, כל הזמן מדברים על אי-תלות. אסור שיהיה תלות בין התצפיות. כשאני מדברת על אי-תלות, אני מדברת שאסור שתהיה תלות בין זה לבין זה לבין זה וכן הלאה. אין תלות בין הגיל והשכר של אדם מסוים לגיל ושכר של אדם אחר. לעומת זאת, מה שאנחנו מסתכלים, זה האם קיים קשר בין הגיל לבין השכר. כאן האם קיים קשר. בסדר? לא לרוחב? הדיאגרמה היא מאפשרת לנו לראות האם קיים קשר ליניארי בין המשתנים. תכף נראה את הכיוון, לאט לאט. קודם כל, בואו בסדר, בואו בסבלנות. דיאגרמת הפיזור נועדה לשתי סיבות. סיבה ראשונה, איתור סוג הקשר. והסיבה השנייה, איתור ערכים קיצוניים. אז בואו נראה, נתחיל עם הראשון. יכול להיות מצב שאני אקבל שכל התצפיות יסתדרו בדיוק על קו ישר. זה קשר ליניארי, וזה יהיה קשר ליניארי מושלם. מושלם, או לפעמים אנחנו קוראים לו מלא. קשר מושלם משמעותו ניבוי מושלם. ניבוי מושלם. זאת אומרת, שזה אומר שכל האנשים בני 30 מרוויחים בדיוק 7,000 שקל. בדיוק 7,000 שקל. כל האנשים בני 30. זאת אומרת שעכשיו יבוא אליי בן אדם, יגיד לי אני בן 30, כמה את מנבא שאני ארוויח? אני אגיד לו 7,000 ואני אהיה צודקת ב-100%. אתם מבינים שזה לא מצבי המציאות, נכון? במציאות בני 30 מרוויחים כל מיני שכר, לא רק 7,000. אבל זה המשמעות של קשר מושלם. ואתם רואים, הקשר הוא חיובי, לא צריך להוסיף כאן חיובי, חיובי מושלם, משום שככל ש-X עולה, Y עולה. אתם רואים שזה הכיוון. כמובן שזה יכול ללכת גם בכיוון ההפוך. סליחה, נקודות. זה יהיה קשר שלילי מושלם, וגם כאן הניבוי יהיה מושלם. גם כאן הניבוי מושלם. אבל אתם מבינים שאלה לא מצבי מציאות, נכון? אין קשרים מושלמים, אין מושלם בחיים. אוקיי. מה שסביר יותר להניח, זה שאנחנו נקבל איזשהו ענן כזה של תצפיות. נכון? שזה יהיה קשר במקרה הזה חיובי, אבל חלקי. למה חלקי? כי עכשיו יבוא בן אדם בן 30, אז יש כל מיני שכר שהוא יכול להרוויח. נכון? לא רק אחד. כל מיני שכר. ואתם מבינים שכאשר הקשר הוא חלקי, גם הניבוי יהיה חלקי? מה שאת אומרת ניבוי חלקי? זה אומר, אני אגיד משהו, ולא בטוח שאני אהיה צודקת. יהיו לי טעויות בניבוי. כמו שיש חיובי, יש גם שלילי? אותו דבר. יכול להיות שענן התצפיות הזה כל כך יגדל, שזה יהיה מצב של אין קשר. תראו, במצב של אין קשר אני לא יכולה להעביר קו, לא חיובי, לא שלילי, או להפך, אני יכולה להגיד שאני יכולה להעביר אין סוף קווים חיוביים ושליליים. נכון? זאת אומרת, זה מצב של אין קשר. אין קשר זה גם מצב שיש לי תצפיות מקביל לציר ה-X או מקביל לציר ה-Y. מה? אתם מכירים את זה? סטטיסטיקה אחד?
קו מקביל לציר ה-X, מקביל לציר ה-Y, גם הם מצבים של אין קשר. למה המצבים האלה הם מצבים של אין קשר? כי אני אומרת, ככל ש-X עולה, Y עולה, ככל ש-X עולה, Y יורד. זאת אומרת, שניהם חייבים להיות בתנועה. בסדר? יש תנועה של שני המשתנים. במצב הזה יש לי מצב של משתנה אחד שהוא קבוע. אני לא יכולה להגיד ככל ש-X עולה, Y עולה. כי אחד מהם לא עולה ולא יורד. ולכן מצבים האלה הם מצבים של אין קשר. בסדר? יכול להיות שנסרטט דיאגרמת פיזור ונקבל קשרים שהם קשרים לא ליניאריים. זה בוודאי, אלה בוודאי קשרים, אבל לא קשרים ליניאריים. זאת אומרת, במצב הזה אני אומרת אין קשר, אבל אין קשר ליניארי. עכשיו תשימו לב, יש הבדל בין אין קשר, שרשמתי כאן, לבין אין קשר ליניארי, כי אין קשר, אז אין קשר, אין מה לעשות. זה כמו הסיפור עם האורך אוזניים של הארנבות ומספר נעליים, אין מה לעשות. אבל בקשר פרבולי, אני יכולה להפעיל מודל אחר, לא מודל ליניארי. ומודל, מה? לא, אנחנו לא נלמד, אבל אנחנו כן צריכים לדעת לאתר את זה. זאת אומרת, אם יש לי קשר שהוא קשר לא ליניארי, אז הקשר הליניארי, המודל הליניארי לא יתאים פה ליישום, אבל יש מודל אלטרנטיבי. בסדר? במקרים האלה יש מודלים אלטרנטיביים. במקרה הזה, זה מצבים שאין מה לעשות איתם. בסדר? זה אין קשר, גמרנו, נגמר הסיפור. בסדר? אז אנחנו צריכים לעשות את ההבחנה בין אין קשר לאין קשר ליניארי, זה לא אותו דבר. למרות שמבחינת המודל שלנו זה יהיה אותו דבר. כי אני גם במצבים האלה, אני לא אוכל לטפל בהם, במצבים האלה. אוקיי, עוד דבר אחרון, נגמור את העניין של דיאגרמת הפיזור לפני פיזור. ואמרתי אמרתי סיבה אחת זה לאתר את סוג הקשר, נכון? רשמנו קודם. ואז ראינו, אנחנו מסתכלים, סרטטים, רואים האם בכלל אנחנו בכיוון ליניארי, לא בכיוון ליניארי, יש טעם להציב מודל, אין טעם להציב מודל. הסיבה השנייה היא מה שנקרא איתור ערכים קיצוניים, וכאן, תראו, לפעמים שאני מסתכלת על X ו-Y, אני לא יכולה לראות אם יש ערכים קיצוניים או לא, רק בקומבינציה של X, Y אני רואה את הקיצוניות. אני אראה שתי דוגמאות קיצוניות של ערכים קיצוניים, שהן, שוב, לא דוגמאות של מציאות, אפשרות אחת היא נניח זאת. זאת אומרת, כמעט כל התצפיות נמצאות על קו ישר, ופה יש לי שתי תצפיות חורגות. כמובן, נשאלת השאלה, מדוע הם הגיעו הנה, התצפיות האלה, למה הן לא מתנהגות כמו אחרות? שזו שאלה נפרדת. אבל הדבר החשוב הוא, שאם הייתי מתעלמת מהשתיים האלה, הייתי בקשר מושלם, ואני מזכירה לכם, קשר מושלם, ניבוי מושלם, ברגע שיש לי את אלה, זה הופך להיות קשר חלקי, זה מוריד לי מהעוצמה של הקשר, נכון? אלה לא, כמו שאמרתי, אלה לא מצבים של מציאות. בואו ניקח דוגמה נוספת שגם היא לא מצב של מציאות. שוב, יש לי כאן מצב, אם אני מתעלמת מזה, יש לי כאן מצב של אין קשר. ברגע שיש לי שתי תצפיות, אני כבר יכולה להעביר קו, אני מייצרת קשר. שוב, גם כאן מעניין למה התצפיות האלה הגיעו לשם וכן הלאה. אבל אלה המצבים שאנחנו מדברים, אני רוצה מתוך הסרטוט, אני עולה על מצב שיש לי ערכים קיצוניים. מה המצבים היותר שכיחים של ערכים קיצוניים? זה שנניח יש לי בסך הכל מגמה ליניארית, ופתאום יש לי איזה שהן תצפיות שאולי הולכות לא עם המגמה. בסדר? נניח שיש לי תצפיות כאן. שבכל זאת זה משהו שהוא יותר סביר. עכשיו, במצב כזה שזה הולך בניגוד, קודם כל אתם רואים שזה לא מתנהג כמו כולם. עכשיו, במצב כזה שזה הולך בניגוד למגמה, זה מוריד מהעוצמה של הקשר, נכון? זה מוריד מהעוצמה של הקשר. לפעמים יכול להיות לי מצב שיש לי תצפיות, ואז פתאום יש כאן תצפיות. ואז, אתם רואים, זה די חורג מהרוב, איפה שהרוב נמצאים, אבל זה הולך עם המגמה הקיצוניים, ואז זה מחזק את הקשר. ועכשיו נשאלת השאלה, מה אנחנו עושים עם קיצוניים? איך אנחנו מטפלים בערכים קיצוניים? והתשובה היא שאנחנו במסגרת הקורס הזה לא נוגעים בערכים קיצוניים.
זאת אומרת, יש כאלה שדוגלים בהוצאה של ערכים קיצוניים, אם זה עד 5% מסך כל התצפיות, אז מוציאים אותם. אנחנו לא. אנחנו לא נוגעים בערכים קיצוניים. שדרך אגב, זה לדעתי גם, נכון, יותר שמרני, אבל זה גם הדבר היותר נכון לעשות. לא נוגעים בערכים, זה מה שקיבלתי, זה מה שקיבלתי, תתמודדי עם מה שקיבלת, כאילו נוח לך, לא נוח לך, מתאים לך, זה לא רלוונטי, ופשוט מתמודדים עם מה שיש. בסדר? אז אנחנו, מה שאני מבקשת שאתם תדעו בעניין של ערכים קיצוניים, זה מה הערכים הקיצוניים עושים לקשר. זאת אומרת, אם זה מוריד מהעוצמה או מחזק את העוצמה, אבל אנחנו לא נוגעים בהם, אנחנו לא משמיטים ערכים קיצוניים. אמרנו שבשלב ראשון אנחנו מסרטטים דיאגרמת פיזור, קודם כל כדי לאתר האם בכלל יש לנו קשר ליניארי, כי אם הקשר לא ליניארי אין בכלל מה להמשיך. אוקיי. עכשיו נניח שאיתרנו שיש קשר ליניארי, ועכשיו אנחנו רוצים לחשב מדד שיביא לידי ביטוי את מה שראינו. ומה שראינו זה שיכול להיות קשר מלא ויכול להיות חלקי ויכול להיות אין קשר, נכון? וראינו, אז ראינו שיש לנו כל מיני עוצמות של קשרים, נכון? מלא, חלקי ואין. וראינו גם שהקשר יכול להיות חיובי או שלילי. זאת אומרת, במדד הזה שאני מחשבת, שאני ארצה לחשב, אני רוצה שהוא יענה לי על שתי השאלות, על שאלת העוצמה ועל שאלת הכיוון. אז קודם כל, למדד קוראים מקדם המתאם הקווי. וכמו שאמרתי, אני רוצה שהוא יענה על שתי שאלות. אחד, כיוון הקשר, והשני, עוצמת הקשר. אוקיי, בואו נראה איך אנחנו ניגשים לנתונים שלי. יש לנו X ו-Y, נניח X זה גיל, ו-Y אמרנו שכר. אוקיי, אלה המשתנים. עכשיו, בואו נראה גילאים שונים. סתם אני זורקת מספרים. נניח שפה הממוצע רוצה 35? יכול להתאים לי 35. ופה היא הממוצע, מה את אומרת? 8.5. עזבו, זה לא חשוב. פה יש עוד נתונים, אנחנו לא יודעים. זה לא רק. סתם, זורקים מספרים. אוקיי, עכשיו, בסדר, יש פה עוד הרבה נתונים. עכשיו, מה שאנחנו יכולים לראות, זה שיש לי תוצאות שהן מתחת לממוצע, ויש לי תוצאות שהן מעל הממוצע, נכון? ואותו דבר כאן, יש לי תוצאות שהן מעל הממוצע, ויש לי תוצאות שהן מתחת לממוצע. אוקיי. מה שאני רוצה לעשות זה לחשב Z. כשאנחנו חושבים Z, אני יכולה להגיד, נניח, באופן הזה. זאת אומרת, אני יכולה להסתכל על הפער שקיים בין התצפית לבין הממוצע, ולהגיד שהפער הזה יכול להיות חיובי, שלילי או אפס. נכון? באותו דבר אני יכולה להסתכל גם על ה-Y, לעשות את אותו דבר על ה-Y. כל תצפית פחות הממוצע. ועכשיו בואו נראה מה אנחנו מקבלים. מי שלמד איתי אחד, אני הראיתי את זה? לא. לא, אם זה אז בוודאי שלא, אבל אם הראיתי את הצורת החישוב, אני רוצה לתשת שלא. אוקיי, נניח שיש לי Z של X ו-Z של Y, ואני מסתכלת רק על החיובי והשלילי, כי האפס הוא פחות מעניין. ועכשיו אני אומרת, בסדר? אז אמרנו, יכולים להיות לי חיוביים, שליליים או אפס, האפס אני לא מסתכלת, מסתכלת כרגע רק על החיובי והשלילי. איך אני אקבל את זה? חיובי אני אקבל כאשר התצפית היא מעל הממוצע, ושלילי אני אקבל כאשר התצפית היא מתחת לממוצע. נכון? אוקיי. ועכשיו יש לי גם Y אותו דבר. עכשיו נניח שיש לי 100 תצפיות, 50 נפלו כאן ו-50 נפלו כאן. עכשיו מה זה אומר? זה אומר לגבי ה-50 האלה שהם גם מעל הממוצע ב-X והם גם מעל הממוצע ב-Y.
גם בגיל הם מעל הממוצע וגם בשכר הם מעל הממוצע. לעומת זאת, החמישים האלה הם מתחת לממוצע בגיל והם מתחת לממוצע בשכר. קודם כל, איזה סוג קשר זה? ישר או הפוך? קשר ישר, נכון? כאשר אחד נמוך, השני נמוך, אחד גבוה, השני גבוה. נכון? אז זה קשר ישר. זאת אומרת, אנחנו מדברים על קשר חיובי. עכשיו, בואו נראה, לא, אתם צריכים לשים לב, נכון שהסרטוט הוא ככה, אבל המשמעות היא הפוכה. אוקיי. עכשיו, בואו נכפיל סימנים. אני מכפילה רק את הסימן, כן? אני מכפילה תוצאה חיובית בתוצאה חיובית, אני מקבלת משהו עם סימן חיובי. אני מכפילה סימן שלילי בסימן שלילי, אני אקבל גם חיובי. בסך הכל, אני אחבר, יהיה לי תוצאה, אבל הסימן שלה יהיה חיובי. זה נכון? אוקיי, אז קשר חיובי, סימן חיובי. את מכפילה, אני בונה את הנוסחה. מה שאני עושה עכשיו, אוקיי. אמרנו, אנחנו רוצים לבנות את המדד. נכון? לראות מה המדד, שהוא יענה על שתי שאלות. עכשיו, בעצם מה שאני רואה, מה שאני מראה כאן, אני מראה את הנוסחה. מה שאני רושמת על הלוח עם התיבות האלה, זאת הנוסחה. תכף תראו שזאת הנוסחה. עכשיו, מה שעשיתי כאן, אמרתי, הכפלתי סימן חיובי. יש לי פה איזשהו Z, אבל הסימן שלו חיובי, נכון? אני מכפילה Z של Y, שגם לו יש סימן חיובי. חיובי וחיובי ייתן לי בסך הכל איזשהו Z, אבל הסימן שלו יהיה חיובי. זה בסדר? אלה זה שלילי ושלילי. אם אני אכפיל שלילי בשלילי, גם יהיה לי חיובי. בסך הכל יהיה לי, אני אחבר את הכל, יהיה לי Z, אבל הסימן שלו יהיה חיובי. אני לא יודעת מה ערכו של ה-Z, אבל אני יודעת שהסימן שלו יהיה חיובי. זה בסדר? אוקיי. עכשיו בואו נלך לתיבה הבאה. בתיבה הבאה, שוב יש לי ZX, ZY, חיובי, שלילי, חיובי, שלילי. ועכשיו ה-50 מתחלקים ככה. הפוך. זאת אומרת שנניח הגיל נמוך, השכר גבוה, ושהגיל גבוה, השכר נמוך. זה בסדר? כן. זה יהיה קשר שלילי. עכשיו בואו נראה מה קורה למכפלת הסימנים. אם אני מכפילה שלילי בחיובי, יש לי שלילי. אני מכפילה חיובי בשלילי, יש לי שלילי. בסך הכל יהיה לי סימן שלילי. סימן שלילי. עכשיו, תראו מה אפשרויות הניבוי שלי במצב הזה. זאת אומרת, אם בא בן אדם אומר לי, תשמעי, אני צעיר, מה את מנבא לי? אני אגיד לו, אני מנבא לך שכר גבוה. נכון? אם הוא מבוגר, אני אגיד לו, אני מנבא לך שכר נמוך. וכן הלאה גם שם. נכון? אני יכולה לנבא. בואו ניקח את התיבה השלישית, שהיא התיבה האחרונה. שוב, פלוס, פלוס ומינוס. ועכשיו, המאה אנשים מתחלקים ככה. עכשיו, תסתכלו מה קורה ליכולת הניבוי שלי כאן. בא בן אדם, אומר לי, אני גיל גבוה, מה את מנבא יהיה השכר שלי? אני אגיד לו, או שהוא יהיה גבוה או שהוא יהיה נמוך. נכון? אז הוא יגיד לי, אני אלך לקורת בקפה ביפו, יודעת יותר טוב ממך. אני לא יכולה להגיד כלום. עכשיו בואו נראה מה קורה, אז זה בעצם מצב של אין קשר, נכון? כי אני לא יכולה לנבא. עכשיו בואו נראה מה קורה למכפלת הסימני. אני אומרת, אני מכפילה חיובי בחיובי חיובי, שלילי בחיובי שלילי. אתם מבינים שזה מתכזז? אוקיי. אז מצב של אין קשר, זה מצב של אפס. נכון? החיובי והשלילי מתכזזים. וכמו שאמרתי, הנוסחה רשומה עכשיו על הלוח, ובואו נרשום אותה בשפה שאנחנו מבינים. אבל זה מה שרשום כאן, זה בדיוק מה שיש. בעצם מה עשינו? קודם כל, למדד קוראים R, מסומנת ב-R קטנה, יש לה משמעות לזה שזה קטן ולא גדול, ולידו מסומן P, פירסון, בסדר? זה ה-R של פירסון. ועכשיו בואו נראה מה עשיתי. מה שעשיתי, זה לקחתי זדים, הכפלתי אותם ועשיתי סיגמה שלהם, נכון? עשיתי סיגמה של הזדים. אז הנה אני רושמת. סיגמה Z של XI כפול Z של YI. נכון? זה מה שעשיתי. בסדר? ואני מצפה שאם אין קשר זה יהיה 0, זה קשר שלילי וכן הלאה. עכשיו, אם המכפלה תהיה שלילית או חיובית. עכשיו, מה שנשאר לי זה נשאר לי המכנה. והמכנה בא לפתור את הבעיה של גודל מדגם. נכון? כמו תמיד,
כי מה שקורה זה שאם גודל המדגם שלי גדול, תהיה מכפלה גדולה, אם גודל המדגם קטן, אולי המכפלה תהיה קטנה, נכון? זאת אומרת, אני צריכה באיזשהו אופן לנטרל את גודל המדגם, ואכן גודל המדגם מנוטרל על ידי חילוק ב-n מינוס 1. זאת הנוסחה. והדבר הזה נקרא נוסחת ההגדרה. מה אומרת נוסחת ההגדרה? אומרת שה-R של פירסון הוא ממוצע סכום מכפלות ציוני התקן. בסדר? זאת נוסחת ההגדרה. ממוצע של סכום מכפלות ציוני התקן. נכון? עשיתי ממוצע, חילקתי ב-N, ועשיתי כאן סכום של מכפלות של ציוני תקן. זאת הנוסחה. זאת הנוסחה. עכשיו אתם מכירים אותה באופן שונה. נכון? אתם לא מכירים אותה דרך ה-Z, אתם פשוט פיתחנו. אמרנו, אוקיי, מה זה Z של X? Z של X זה XI מינוס X בר, וכאן זה חלק לסטיית התקן של X, נכון? ואחר כך אמרתי, אוקיי, מה זה Z של Y? Z של Y זה YI מינוס Y בר, סטיית התקן של Y, והנה ה-N מינוס 1, אני מעבירה אותו. זאת הנוסחה שאנחנו מכירים, נכון? מסטטיסטיקה אחת, זאת אותה נוסחה. זה רק פיתוח של ה-Z, פשוט אז עדיין לא ידעתם Z, ולכן לא רשמנו את זה במונחים של Z, אבל המקור הוא זה המקור, נוסחת ההגדרה, ועכשיו יש גם נוסחאות עבודה וכן הלאה, אני לא מתעסקת עם נוסחאות עבודה, אני חושבת שזה מספיק טוב. עכשיו, אמרנו שאנחנו רוצים שהמדד יענה על שתי שאלות. על שאלת הכיוון הוא בוודאי עונה, נכון? כי אמרנו, אם המכפלה היא חיובית, הקשר הוא חיובי, אם המכפלה היא שלילית, הקשר שלילי, אם זה אפס, אין קשר. אז לגבי הכיוון ענינו. ועכשיו נשאלת השאלה לגבי העוצמה, מה קורה עם העוצמה של הקשר? האם זה עונה גם על שאלת העוצמה? ועכשיו מה שיש כאן, החלק הזה בתוך הנוסחה, נקרא covariance XY. covariance XY. שזה בעברית שונות משותפת. איזה Z שמחקתי? Z שווה XI פחות X גג. כן, זה בעצם מה שרשמתי כאן. הנה, תסתכל, זה נמצא כאן. ה-Z של X זה XI מינוס X בר לחלק לסטיית התקן של X. נכון? זה מה שרשמתי קודם. וה-Z של Y זה ה-YI מינוס Y בר לחלק לסטיית התקן של Y. והנה, העברתי את ה-N מינוס 1 לפה. זאת הנוסחה. זאת הנוסחה? ההוא תקנון, נוסחת התקנון. השאלה, הנוסחה המקורית היא נוסחת תקנון. תקנון רגילה שלמדנו בסטטיסטיקה 1. אוקיי, ועכשיו מה שאנחנו רואים זה שיש לי covariance XY שקראנו לזה שונות משותפת. אתם עוקבים אחריי? כן. אוקיי. ועכשיו מה זה אומר שונות משותפת? שונות משותפת בעצם מסתכלת על התצפיות ורואה מהו החלק של התצפיות שהולכות עם המגמה. כי הרי כשאני מסרטטת דיאגרמת פיזור, יש תצפיות שהולכות עם המגמה ותצפיות שלא הולכות עם המגמה. אם כולם הולכים עם המגמה, אז אני במצב מושלם. אבל מה שקורה זה שלא כולם הולכים ואז חלק הולכים וחלק לא הולכים עם המגמה. ועכשיו כשאני מדברת על covariance, אז אני אומרת, יש לי פה x ו-y, וכאן נמצאות התצפיות שהולכות עם המגמה. וכאן נמצאו התצפיות שלא הולכות עם המגמה. עכשיו, ככל שיש לי יותר תצפיות שהולכות עם המגמה, אז החלק החופף הזה יהיה יותר גדול. השונות המשותפת תהיה. עכשיו, נניח, לא, אני לא אניח את זה עכשיו. בסדר, מותר לחשוב. עכשיו, מה, רגע. אז קודם כל אנחנו מבינים. עכשיו, קודם כל אתם מבינים שה-covariance, אני מקווה שאתם מבינים, שה-covariance הוא לא כל כך תכליתי בעניין של להגיד האם עוצמת הקשר היא חזקה או לא חזקה. למה? כי covariance הוא variance. זאת אומרת, הוא שונות והוא נמדד במונחים של שונות. זאת אומרת, שאם אני אומרת לכם, מתקבל covariance 1429,
זה גדול או קטן? תגידו לי, ביחס למה זה גדול או קטן? תלוי מה המשתנים שהיו, לא? אם זה שכר, אז זה מאוד קטן, אבל אם זה גיל, זה עצום. נכון? אוקיי. זאת אומרת, שהקו-וריאנס כשלעצמו, הוא לא נותן לי אפשרות לדעת מה העוצמה של הקשר. נכון? הרי המטרה שלנו הוא לענות על השאלה השנייה, מהי עוצמת הקשר? והקו-וריאנס, אם ככה, בגלל שהוא וריאנס, שהוא שונות, הוא לא יכול לענות על השאלה הזאת, כי הוא תלוי במשתנים שהוא מדד. האם זה שכר, האם זה גיל, האם זה השכלה, נכון? זה קובע את ערכו של הקו-וריאנס. אז אני לא יכולה להגיד אם זה גדול או קטן. ובמובן הזה הוא כזה לא תכלס. עכשיו, כי קשה להבין אותו. אבל בא לעזרתנו כאן דבר נוסף. והדבר הנוסף שבא לעזרתנו זה מה שיש לי עוד במכנה. ומה שיש לי עוד במכנה זה המכפלות של סטיות התקן, של X ושל Y. ומה שאני מקבלת במכפלה הזאת, אני מקבלת שונות, נכון? סטיית תקן בריבוע בעצם, אבל זאת שונות של XY, נכון? זה סטיית התקן של X כפול סטיית התקן של Y. אני מקבלת שונות, שונות XY, והיא השונות המשותפת המקסימלית. בקוף או בקף? מקסימלית. אפשר גם בקף. עכשיו, אני מקבלת את השונות המשותפת המקסימלית. זאת אומרת שאם הכל היה שותף. עכשיו, תשימו לב מה קורה. אני בעצם מחלקת קו-וריאנס, שברוב המקרים יהיה שונות משותפת חלקית, לחלק לשונות המקסימלית האפשרית. אני מקבלת יחס. עכשיו תחשבו מה אומר היחס הזה. אם הקו-וריאנס הוא כולם ביחד, זאת אומרת שונות מקסימלית, אז יצא אחד, נכון? כי אז במכנה יש לי מקסימלי, במונה יהיה לי המקסימלי, כי יש לי חפיפה מלאה בין X ל-Y, ואז יהיה חיובי מלא או שלילי מלא, כי יש פה סימן, יש פה סימן חיובי. אני רוצה להסתכל על הקו-וריאנס XY לחלק ל-S כובע X כפול S כובע Y. על זה אני מסתכלת. משותפת חלקי מקסימלית? נכון, משותפת חלקי מקסימלית. עכשיו אני אומרת, אם זו הקו-וריאנס הזה, החפיפה הייתה חפיפה מלאה, אז זה גם המקסימלי? אז יהיה לי קו-וריאנס שהוא המקסימלי לחלק למקסימלי, ואז אני אקבל או 1 או מינוס 1, נכון? עכשיו, אם אין שום קשר בין X ל-Y, אין חפיפה, הקו-וריאנס יהיה שווה 0, נכון? אם אין חפיפה, אז אין משותף. אתם איתי? אז יהיה 0, זה יהיה 0 לחלק לזה, אז זה יהיה מצב של 0, זה מצב של אין קשר? זה יהיה מצב של קשר מלא? חיובי או שלילי? ועכשיו כל המצבים האחרים של חפיפה חלקית ייתנו לי משהו שהוא בין 0 ל-1, בין 0 למינוס 1. ולכן ה-R של פירסון נמצא בין מינוס 1 לפלוס 1. כאשר 1 מינוס 1 אומר שבעצם הקו-וריאנס היה מקסימלי, ואז זה מקסימלי לחלק למקסימלי, נכון? ואני מזכירה לכם שיש פה סימן, כי המכפלה הזאת זה מכפלה של Z'ים ויכולה להיות חיובית או שלילית. זאת אומרת, קו-וריאנס, למרות שהוא וריאנס, הוא יכול להיות שלילי. ואם אין קשר, זה אומר שקו-וריאנס שווה לאפס, אז אני מקבלת קשר אפס, שזה אומר אין קשר, נכון? שניים נפרדים. ואחר כך יש לי את כל החלקים שנמצאים בין אפס לאחד או בין אפס למינוס אחד. האם הנקודה הזאת ברורה? אוקיי. המכפלה. המכפלה הזאת נותנת לך את הכיוון. נכון. אז אם ככה, אתם רואים שהקו-וריאנס כשלעצמו הוא לא עוזר לי, כי אמרנו קו-וריאנס, בגלל שהוא וריאנס, הוא נותן ערך מספרי, אז אני לא יודעת להגיד אם זה גדול או קטן, כי זה תמיד ביחס ל... אבל ברגע שאני עושה את הפעולת חילוק הזאת, אני יכולה להגיד האם ה-R של פירסון
הוא גדול או קטן, האם עוצמת הקשר היא גדולה או לא, זאת אומרת, האם מידת החפיפה בין ה-X ל-Y היא גדולה או לא. בסדר? על סמך התוצאה הזאת. ואנחנו מכירים את הכלל של 0.3-0.7, נכון? כן, בין 0-0.3 זה נחשב חלש, בין 3-7 זה נחשב בינוני, מעל ל-7 זה נחשב חזק, בערכים מוחלטים, כמובן אותו דבר בצד של המין. נכון? 0.3-0.7 זה הכלל, שזה מה שמקובל במדעי החברה. בין 0.3-0.7 זה בינוני, מעל ל-7 זה נחשב חזק. הקצוות כמובן זה מושלם, נכון? 1 ומינוס 1. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה יש לנו במצגת. עוברים ותינוקות עד גיל שנה שחשופים לחום קיצוני של יותר מ-32 מעלות, גדלים, אתם עוקבים אחריי? רגע, זה דוגמה או סתם? לא, זה סיפור. של יותר מ-32 מעלות גדלים להיות מבוגרים, מה? שמרוויחים פחות. כל יום שבו חיו בטמפרטורה גבוהה מ-32 מעלות גורר ירידה נוספת של 0.1% בכושר ההשתכרות השנתי בגיל 30. למבצע המפתיע הזה אחראים שלושה חוקרים שהם בעלי תפקידים רבים באוניברסיטת ברקלי, אריזונה סטייט וסטנפורד, וכן במשרד הלאומי למחקר כלכלי, הם השתמשו בנתונים בקרב 12 מיליון אמריקאים שנולדו, וביחס למזג האוויר ששרר בתקופה זו. מחברי המחקר לא מסבירים את הקשר בין הממצאים, אולי הם מדגישים את הרגישות הגדולה של עוברים ותינוקות רכים לטמפרטורה גבוהה, זאת מפני שאינם מסוגלים לווסת באופן מיטבי את טמפרטורת הגוף שלהם, ומשום שמערכת העצבים שלהם עדיין לא התפתחה במלואה. קודם כל תשימו לב, יש כאן קשר בין משתנים, נכון? זה הטמפרטורה שבה הילדים היו לבין יכולת ההשתכרות שלהם, נכון? זה קשר. יש לכם ביקורת על הדבר הזה? לא, אבל לפני שאנחנו אומרים חרטה, אנחנו צריכים להגיד משהו ענייני. למה אנחנו חושבים ש... למה אנחנו חושבים שהקשר הזה הוא לא... קודם כל, אני לא פוסלת את זה, יכול להיות שקיים קשר, מה אני יודעת? אני לא יודעת. אבל יכול להיות שישנם גורמים אחרים שמשפיעים על כושר ההשתכרות של הבן אדם, ולא רק הטמפרטורה 32 ומעלה. והם לא בדקו את כל הגורמים, את כל הגורמים האפשריים שמשפיעים על כושר ההשתכרות, הם הסתכלו רק על נתון אחד, ואתם מבינים שזה הופך את זה למאוד בעייתי, נכון? אתם כבר יש לכם ביקורת, מסוגלים להעלות ביקורת כלפי ממצאים, אבל זה משהו שפורסם. ותסתכלו, זה אוניברסיטאות, לא תגידו זבליות. אבל מה שקורה גם, שברגע שמדברים פה על 12 מיליון אמריקאים, כל תוצאה תצא מובהקת. זה גודל מדגם פנטסטי. ואז כל תוצאה, אפילו התוצאה היא מזערית. עכשיו, לא אומרים לנו בדיוק מה הייתה התוצאה. ולכן יכול להיות שההבדל הוא הבדל ממש לא משמעותי, אבל בגלל שזה 12 מיליון, זה יצא מובהק. בסדר? אז אנחנו לא רואים את כל הנתונים, וזה נראה לי די בעייתי הדבר הזה. פה יש פה סיפור נוסף. זה? למה זה לא? כי לא הכנסתי את זה. בואו נראה את הדוגמה הנוספת. גם פה מישהו מאוניברסיטת קליפורניה לקח תוצאות מבחן ריג'נט. מבחנים סטנדרטיים שתלמידי תיכון מבצעים, צריך לעבור בציון 65, והצליב אותם עם תנאי מזג האוויר ומידע על המזגנים בכיתות במועדי הבחינות. הבדיקה שלו הייתה נרחבת והתייחסה ל4.5 מיליון בחינות של כמיליון סטודנטים, ומצא כי ימים חמים הורידו את ביצועי התלמידים בעד 14%. מבחן שבו, ביום שבו יש 32 מעלות, מוביל לסיכוי מופחת של 10.9% לעבור אותו, וזה משפיע על הסיכוי לסיים את התיכון. אני לא יודעת למה דווקא 32 מעלות, מאיפה הגיעו דווקא למספר הזה, וגם אני לא יודעת מה קרה עם המזגנים בכיתות. יש מזגן או אין מזגן? אין ספק שחום משפיע על היכולת, אם זה חום... גם קור. נכון, גם קור. אז 32 מעלות, למה דווקא 32, לא 31 ולא 34? לא יודעת. אוקיי, אבל אתם רואים ממצאים, לא, הנקודה החשובה היא בכל הסיפורים האלה, זה שמפרסמים ממצאים, ואתם קוראים את זה, ולנו צריכה להיות יכולת לבקר את התוצאות האלה, להסתכל ולהגיד, רגע, זה משהו שאני יכול להתייחס אליו? לקחת אותו איתי בתרמיל או שאני זורק אותו לפח?
בסדר? אז הרעיון הוא פה להיות ביקורתי כלפי ממצאים, כי תבינו, זה נראה מישהו, זה מאוניברסיטה וכן הלאה, וזה פרופסור מסטנפורד, והוא קבע, אז בטח זה ממש חכם. זה לא חייב להיות חכם. הוא השתמש בהמון מספרים, כאילו 4.5 מיליון זה הרבה. כן, זה גם פה מספרים גדולים. טוב, זאת הנוסחה שראינו עכשיו, ה-R של פירסון. הרגרשן ליין בסדר, אז עוד לא הסתכלנו, וראינו שה-R הוא בין מינוס 1 לפלוס 1, נכון? זה לא עובד, כי לא הכנסתי את זה. עכשיו, כאן מה שיש לנו זה עוצמות קשר, אתם זוכרים, דיברנו על חיובי, חלקי, זה, כל האפשרויות האלה, זה נורא קטן. פה הם מראים גם עם מספרים, תראו, מינוס 1 זה ממש שהקשר הוא מושלם, אבל תסתכלו, מינוס 0.8, אתם רואים, זה כמעט מושלם. לעומת זאת, מינוס 0.3, זה כבר, אתם רואים שיש פיזור הרבה יותר גדול. אתם איתי? כן. וכנה לגבי הצד השני. אוקיי. אז בואו נעשה את הדוגמה ברמה התיאורטית, נעשה אותה. היא פתורה, אין לי מה לעשות. וגם אתם מכירים את זה כבר, אז זה די מיותר. נבדק קשר בין ציון בהכשרה והערכת העובד על ידי הממונה, חשב את עוצמת הקשר. אז יש ציון הערכה ויש ציון בהכשרה, ויש פה חמישה אנשים, כן? זה חמישה אנשים. זה אותו בן אדם שיש לו הערכה 82, יש לו ציון הכשרה 91. תזכרו שכל אחד הוא בן אדם אחד. כל שתי תצפיות הוא בן אדם אחד. ועכשיו מה שעושים, יש לי את x ו-y, ואתם רואים, קודם כל אני צריכה לבצע הכשרה של x פחות y, סליחה, של x פחות x בר ו-y מינוס y בר, כי זה יביא אותי לחישוב השונות, וגם אני צריכה את זה כמונה בחישוב של ה-r. נכון, זה אותו דבר. בסדר, אז קודם כל יש לי מכפלה, אתם רואים, הכפלתי את ה-x, xi מינוס x בר כפול yi מינוס y בר, נגיד הראשון, 9.6 כפול 7, זה ה-67. לשים לב שחשוב הסימן, וקיבלתי שהסיגמה היא 509, המכפלה, בסדר? וכאן זה כדי לחשב את השונות, אז לקחתי את אותן סטיות, העליתי אותן בריבוע, קיבלתי את השונות של x ואת השונות של y. ועכשיו אני צריכה להציב את כל זה בתוך הנוסחה של ה-R. בואו נראה רגע מה עשו. אז בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות, כדי לחשב את המתאם, אתם רואים, חישבנו את הסיגמה הזאת, שזה המכפלות, נכון? זה המכפלות, זה הסיגמה הזה. אז זה יצא R 509, ועכשיו אני צריכה לחלק את זה ב-N מינוס 1, שבמקרה הזה יהיה 4. כפול סטיית התקן של x 1171, כפול סטיית התקן של y 1788, והמתאם יצא 0.192. בסדר? שזה קשר חיובי חלש. זאת אומרת, קיים קשר חיובי חלש בין ה... מה זה היה שם? הערכה... הערכת הממונה לציון בהכשרה המקצועית. בסדר? עכשיו, מה זה אומר לגבי יכולת הניבוי פה? יכולת הניבוי פה היא מאוד קלושה, נכון? ככל שהקשר הוא יותר חלש, כך יכולת הניבוי שלי היא פחות טובה, פחות טובה. גם פה אנחנו עושים שיבת הניבוי. כן, כן, בוודאי. פה נכנס עם זה לעומק. אוקיי, מה אפשר? מה אפשר? אחורה? חבל להעתיק את זה, כי זה נמצא במצגת. אוקיי, בסדר, אז זה החישוב. דרך אגב, ה-R של פירסון, לפעמים רושמים לידו את הפי הקטן, לפעמים גם לא רושמים, זה בסדר. ה-R של פירסון הוא כל כך שימושי, שכשרואים R זה די ברור שזה פירסון ולא משהו אחר, כי יש גם R'ים אחרים. לא, יש R של ספירמן. אוקיי, אתם לא לומדים, זה לא משנה. אוקיי, על כל פנים, מה אנחנו יכולים להגיד על המתאם הזה? אז קודם כל מדובר על מדד סימטרי. מה זאת אומרת מדד סימטרי? זאת אומרת שאני מסתכלת עכשיו על ה-R של פירסון, אני אומרת, האם קיים קשר בין X ל-Y? אני לא אומרת מי משפיע על מי. בסדר? אין כאן כיוון. אין כיוון של השפעה.
שנציב את זה בתוך נוסחת הניבוי, יהיה כבר כיוון. אבל כרגע, כל עוד אני מדברת על ה-R עצמו, ב-R עצמו אין כיוון. בסדר? זה האם X ו-Y קשורים? האם יש קשר ביניהם? ולכן זה נקרא מדד סימטרי. זה X על Y ו-Y על X, זה I נוח. שונות המשותפת, אמרנו, מבטא את הכיוון ואת העוצמה. אמרנו, לא אמרנו, מושפע. אוקיי. עכשיו, אז אם ככה טרנספורמציות, אתם לא כל כך למדתם טרנספורמציות, אם כאן זכור. נכון, אוקיי. אבל בכל זאת אני צריכה להראות את זה. אז בואו נראה מה אני יכולה להגיד על טרנספורמציות. טרנספורמציות זה אומר שאם אני עושה איזשהו שינוי, איך זה ישפיע על המדד. בסדר? זאת הנוסחה, אני חוזרת אל הנוסחה. ועכשיו אני אומרת ככה, תחשבו, באמת שכל ישר פה, אני לא משהו מורכב. תחשבו שאני מעלה כל תצפית של X בשתי יחידות. כל אחד אני מוסיפה לו עוד שתי יחידות. מה יקרה לממוצע? יעלה בכמה? בשתי יחידות. זאת אומרת שבסך הכל הסטייה פה תישאר אותו דבר? כי אם זה גדל בשתיים וזה גדל בשתיים, אז הסטייה תישאר אותו דבר. קנה לגבי Y, נכון? אוקיי. כשאנחנו מוסיפים תצפיות, מה קורה לסטיית התקן? לא קורה לסטיית התקן שום דבר. בואו תסתכלו. נניח תחום, אתם יודעים, תחום זה גם מדד של קשר, נכון? אז נניח יש לי 1, 2, 3, 4, 5, התחום יהיה פה 4, נכון? 5 פחות 1. עכשיו אני מוסיפה לכל אחד שתי תצפיות. אז יש לי עכשיו 3, 4, 5, 6, 7. מה קרה לתחום? נשאר 4. לא? קודם עשיתי 5 פחות 1, עכשיו 7 פחות 3. נשאר אותו דבר. זאת אומרת שהוספה של תצפיות לא משפיעה על הפיזור. הוספה של תצפיות לא משפיעה על פיזור. בואו נרשום כלל ראשון. של טרנספורמציות על מקדם המתאם. כללים לטרנספורמציות על מקדם המתאם. על מקדם המתאם. אחד. הוספה או החסרה של קבוע ל-X או ל-Y או לשניהם אינה, באלף, אינה משנה את מקדם המתאם. בואו נסתכל עוד פעם. נכון, אמרנו פה הפער לא ישתנה. נכון? כי אם אני מוסיפה פה 2, גם הממוצע 2, בסך הכל הסטייה נשארת אותו דבר, סטיית התקן לא משתנה, ולכן בעצם לא קרה כלום. זה בסדר? עכשיו בואו נראה מה קורה עם מכפלה. כשאני מכפילה, נניח אני מכפילה כל תצפית פי 2, מה יקרה לסטייה? אם אני מכפילה כל דבר ב-2, מה יקרה לממוצע? מה, אוקיי, מה יקרה לסטייה? אוקיי, בואו נראה, נניח יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו אני מגדילה פי 2. 2, 4, 6, 8, 10. הממוצע כאן היה 3, הממוצע עכשיו החדש יהיה 6. אז הממוצע גדל פי 2. עכשיו תראו מה קרה לסטייה. הסטייה עכשיו עשיתי 1 מינוס 3, 2 מינוס 3, 2 מינוס 6, 4 מינוס 6. מה קרה לסטייה? פי 2 אבל. נכון? פי 2. זאת אומרת, אני הכפלתי פי 2, וגם הסטייה השתנתה פי 2. נכון? כן או לא? עוד פעם. תסתכלו. אני אומרת, זה סיכמנו? כן. אוקיי, עכשיו, אז הממוצע גדל פי 2. נכון? אוקיי, עכשיו אני עושה סטיות. 1 מינוס 3 זה מינוס 2, וכשאני עושה 2 מינוס 6 זה מינוס 4, זאת אומרת הסטייה גדלה פי 2? אוקיי. זאת אומרת שברגע שאני מכפילה פי 2, הסטייה כאן תגדל פי 2. כגודלה של ההכפלה, זה לא חייב להיות פי 2. אוקיי, עכשיו אני שואלת השאלה מה קורה לסטיית התקן. סטיית התקן גם היא גדלה פי 2. אני לא יכולה להראות את זה, זה ייקח לי הרבה זמן. אתם תצטרכו להאמין לי בעניין. סטיית התקן גדלה גם כן פי 2. בסדר? אני לא מראה את זה, כי זה יגזול ממני זמן.
אבל זה גם גדל פי 2. השונות גדלה פי הקבוע בריבוע, והסטיית התקן פי הקבוע. אוקיי, אז גם סטיית התקן תגדל פי 2. אז אם זה גדל פי 2 וזה גדל פי 2, בסך הכל אין שינוי. אוקיי, בואו נרשום כלל שני. הכפלה או חילוק. פי קבוע. של X או של Y או של שניהם אינה משנה את מקדם המתאם. זאת אומרת, אנחנו רואים שבעצם שטרנספורמציות ליניאריות לא משפיעות על ה-R של פירסון. טרנספורמציות ליניאריות זאת אומרת שזה בקבוע, או שפה או כפל, אבל קבוע. טרנספורמציות לא ליניאריות כן משפיעות. אנחנו לא לומדים במסגרת הקורס הזה, וחשוב שתבינו שאם נניח אני מעלה בריבוע, אז זה כל תצפית מוכפלת במספר אחר, ואז זה כן משפיע, תלוי הקשר היה שלילי, או יהפוך להיות חיובי, כל מיני דברים יכולים להתרחש. אנחנו במסגרת הקורס הזה לא מדברים על טרנספורמציות לא ליניאריות, אבל חשוב לי שתדעו שזה כן משנה את המתאם. טרנספורמציות ליניאריות לא משנות, כמו שראינו, הוספה, החסרה, כפל וחילוק בקבוע. בסדר? לא משפיעות. ה-R של פירסון as is. נחלש מערכים בניגוד למגמה, אמרנו? אמרנו. מדד סימטרי זה אומר שאת מסתכלת על הקשר בין X ל-Y, את לא אומרת מי משפיע על מי. שואלת, האם הם קשורים? האם X ו-Y קשורים? אין כיוון, אין כיוון של השפעה. X משפיע על Y ו-Y משפיע על X בו זמנית, אפשר להגיד. אבל האמת היא שאין פה בכלל איזה. אוקיי, מה עוד יש פה? בדיקת מובהקות? אוקיי, אז אני אעשה עם בדיקת מובהקות לא ככה, בסדר? אנחנו נעשה ביחד. עכשיו, זה כבר משהו שלא למדתם. ובעצם, מה שעד עכשיו עשינו, בדקנו האם יש קשר במדגם. נכון? בדקנו האם קיים קשר במדגם. חיובי, שלילי וכן הלאה, חזק, חלש. ועכשיו בעצם אני שואלת, האם קיים קשר באוכלוסייה? בסדר, הסקה? הסקה לאוכלוסייה. זאת אומרת, אני קיבלתי R מסוים במדגם, ועכשיו אני שואלת האם הוא מתקיים באוכלוסייה. נכון? כי אנחנו יודעים שזה יכול להיות מקרי. יש לנו את שלושת סוגי ההשערות הרגילים שאנחנו מכירים. הפרמטר של R, כבר הכרנו אותו, קוראים לו רו, זוכרים? R זה במדגם, רו זה באוכלוסייה. זה במדגם, זה באוכלוסייה. בסדר? רו זה הפרמטר. זה בעצם ה-R של האוכלוסייה. דיברנו על זה בקשר של שונות ההפרש, אם אתם זוכרים. ועכשיו יש לנו את שלושת סוגי ההשערות הרגילים. השערה חד-כיוונית, דו-כיוונית, וחד-כיוונית חיובית, שלילית ודו-כיוונית. אני רושמת את סוגי ההשערות. בסדר? אז יש לי השערה חד-כיוונית חיובית. זה יהיה רו, קטן שווה אפס. נכון, רק עם רו. אנחנו מכירים כבר את ההשערות. כן, לאט לאט, הכל יהיה בסדר. יש לי פה השערה חיובית, זה אומר שכל האלפא נמצאת בצד הזה. ההתפלגות היא התפלגות Z אגב. יש לי חד כיוונית שלילית, שאומר רו גדול שווה רו קטן. כל האלפא נמצאת בצד הזה. ויש לי השפעה השערה דו-כיוונית עכשיו תשימו לב שאני רשמתי השערות שהן השערות ביחס לאפס זה לא חייב להיות אפס אבל במסגרת הקורס הזה אנחנו לומדים רק אפס אז רשמתי אפס אבל חשוב לי שתדעו שזה לא חייב להיות אני יכולה לשאול האם המתאם גדול מ-0.3 לגיטימי לשאול שאלה כזאת, נכון?
אבל אנחנו במסגרת הקורס הזה, זה פחות מעניין אותנו. ההשערה שבמיוחד נעבוד איתה תהיה ההשערה הזאת, הדו-כיוונית. שווה שונה, אפילו לא עם אחת כיווניות. נסתכל על זה, אבל ברגרסיה אנחנו לא צריכים את זה. ברגרסיה אנחנו צריכים את השווה שונה. קודם כל, יש לנו דגימה מקרית, אבל של תצפיות, של תצפיות, זה לא של תצפיות, זה של אוקיי, נקרא לזה תצפיות, אבל אני רוצה להסביר למה הכוונה תצפיות. זאת אומרת שיש לי X ו-Y, ואני אומרת נניח יש לי גיל ושכר, אז זה הבן אדם הראשון שיש לו גיל 30 ושכר 7,000, וזה הבן אדם השני שיש לו גיל 30 ושכר 6,000. אז זה אומר שהדגימה המקרית היא של האנשים. בסדר? זאת אומרת, אני דוגמת בן אדם שיש לו שתי תצפיות. אני לא דוגמת את זה, את הגילאים בנפרד ואת השכר בנפרד. אני דוגמת אנשים. בסדר? זה הכוונה בדגימה המקרית. ואנחנו צריכים התפלגות נורמלית, אבל יש כאן שילוב של XY, ולכן אני צריכה שהשילוב יתפלג. התפלג נורמלית, וזה נקרא התפלגות דו-נורמלית. והמשמעות של התפלגות דו-נורמלית אומרת ש-X מתפלג נורמלית עבור כל ערך של X, של Y, סליחה, ו-Y מתפלג נורמלית עבור כל ערך של X. זה המשמעות של התפלגות דו-נורמלית. בואו נסרטט את זה. אני אסרטט ואני לא פיקאסו, אבל רק כדי להבהיר את הרעיון, ואחר כך נראה איך זה נראה באמת. בסדר? מה אני אומרת? אני אומרת, X מתפלג נורמלית עבור כל ערך של Y. זאת אומרת, פה יש לי ערכים של Y, אז X מתפלג נורמלית כאן, ו-X מתפלג נורמלית כאן, ו-X מתפלג נורמלית כאן, ו-X מתפלג נורמלית כאן. עבור כל ערך של Y יש לי התפלגות נורמלית של X. בו זמנית יש לי התפלגות נורמלית של Y עבור כל ערך של X. זאת אומרת, גם כאן יש לי התפלגות נורמלית פה, התפלגות נורמלית פה, התפלגות נורמלית. וההתפלגות המשותפת הזאת היא ההתפלגות הדו-נורמלית. בסדר? זה ההתפלגות המשותפת של Y על X ו-X על Y. אתם איתי? תכף תראו את הסרטוט. אמרתי שאני לא פיקאסו, תכף תראו איך זה נראה. זה נראה כמו כובע. איפה זה הנחות? הנה הנחות. ההתפלגות הדו-נורמלית, אתם רואים איך היא נראית? היא נראית ככה, אני לא יודעת אם רואים את זה כאן ברור. זה תלת מימד, אכן. אני לא יודעת, אולי יש לי פה איזה צילום. תראו, אולי תסתכלו כאן, אולי כאן אפשר לראות יותר ברור. אתם רואים? זה כמו כזה כובע על מערכת הצירים. אתם רואים? ככה זה נראה התפלגות דו-נורמלית. אתם רואים, יש לי XY ויש לי גובה שנקרא צפיפות. זה הגובה של ההתפלגות. עכשיו אתם רואים, אז כאילו תדמיינו פינה שלוש כזה, חיבור של שלוש, ואז כאילו על זה יושב כובע. עכשיו, ככל שהקשר בין X ל-Y הוא יותר חזק, ככה הכובע הזה הוא יותר צר ויותר גבוה. ולהפך, ככל שהקשר יותר חלש, כאילו יותר סומבררו כזה, לא יותר סומבררו, יותר שטוח על מערכת הצירים, הכובע, בסדר? אז ככה זה נראה התפלגות דו-נורמלית. עכשיו, אתם, כאן אני בטוחה שבמצגת שלכם תוכלו לראות את זה יותר טוב מאשר כאן, זה מאוד קטן גם, אבל אתם מבינים שזה תנאי שקשה מאוד לקיים? תחשבו. אני לא אמרתי אי אפשר, אני אמרתי שזאת הנחה שקשה לקיים אותה, אנחנו מקיימים אותה בסופו של דבר. אבל זאת הנחה שקשה, כי תחשבו, אם אני רוצה התפלגות נורמלית של משתנה מסוים, אז אוקיי, אז אני רוצה התפלגות נורמלית. אבל כאן אני צריכה שבו זמנית, Y יתפלג נורמלית עבור כל X, ו-X יתפלג נורמלית עבור כל Y. אתם מבינים שזאת הנחה כבדה, זאת הנחה כבדה. כמובן שחייבים לקיים אותה, כי אם לא מקיימים אותה, המבחן לא מתקיים, נכון? זה כבר למדנו, שאם לא עומדים בהנחות. יש בדיקה, לדעתי אנחנו לא לומדים אותה. אנחנו לא לומדים אותה, יש בדיקה.
יש בדיקה. אנחנו לא לומדים אותה עד כמה שזכור לי. אוקיי. אתם תקבלו את זה, אתם תניחו את זה ותישארו עם זה, עם ההנחה. קשר יותר חזק בין X ל-Y, ואם זה יותר שטוח על המערכת, אז זה אומר שהקשר יותר חלק. אוקיי, אז אלה הנחות רשומות לכם כאן. וכאן יש לי השערות, וכאן יש לי דוגמה, ובואו נסתכל על הדוגמה. מה שיש לנו כאן, תסתכלו. יש לי, אתם רואים, מה? זה הפלט, אנחנו לא נלמד לחשב, למרות שזה Z וזה קל לחישוב, אנחנו נלמד דרך הסיג לקבל החלטה. בסדר? דרך הסיג אנחנו נקבל החלטה, האם דוחים או לא דוחים את HF. עכשיו בואו נסתכל מה יש לי. יש לי כאן מספר שעות לימוד לפני מבחן, ויש לי את הציון במבחן עצמו. בסדר? ועכשיו יש לי למעלה דיסקריפטיב, ויש לי בממוצע למדו 20 שעות לפני הבחינה, ובממוצע קיבלו 70 במבחן עצמו. וסטיות תקן, ואחר כך יש לי את הטבלה הזאת, שזה נקרא טבלה של correlations. correlation? correlation זה מתאם. מה שהרבה פעמים, גם בעברית אומרים קורלציה. קורלציה זה בא מקורלשן. בעברית האמת היא שאומרים מתאם, מקדם המתאם. אבל הרבה פעמים תראו את זה כתוב, כי הקורלציה בין זה לזה, זה הכוונה למתאם בין. אוקיי, ויש כאן מין סוג של מטריצה שבה... יש לנו, הנתונים מופיעים פעמיים. אם אני מסתכלת על מספר שעות, ואני מצליבה את זה, את המספר שעות, אני מצליבה את זה עם מספר שעות, המתאם של משתנה עם עצמו כמובן יהיה אחד, נכון? מה שמעניין אותי זה להסתכל על מספר שעות עם הציון, ואנחנו רואים שהמתאם הוא נקודה 88. עכשיו, מה שמופיע כאן זה בדיוק אותו דבר. אתם רואים, זה פשוט מופיע פעמיים, וזה מספיק לי להסתכל כאן, ואני רואה שזה נקודה 88. קודם כל, הדיאגרמה הזאת שיש לנו כאן, זאת, היא מראה את הנקודה 88. תראו איך נראה מתאם נקודה 88. אתם רואים, הפיזור הוא קטן, אבל יש פיזור בנקודה 88, למרות שזה קרוב למושלם, נכון? ומדובר על קשר חיובי חזק, נכון? קיים קשר חיובי חזק בין מספר השעות שאנחנו לומדים לפני מבחן לבין הציון שלנו במבחן. עכשיו, מה שאנחנו צריכים להסתכל, אתם רואים, יש פה סיג טו טייל. התגעגענו לטו טייל, ועכשיו בואו נראה מה זה אומר מבחינתנו. בואו ניקח שתי השערות. קודם כל, את ההשערה דו-כיוונית. השערה דו-כיוונית, זאת השערה הזאת, כן? השערה דו-כיוונית, זה אומר שאני צריכה את הסיג לחלק בשתיים ואת האלפא לחלק בשתיים. נכון? כי זה סיג טו טייל. ברגע שיש לנו טו טייל אנחנו חלקים? כן. נכון. אוקיי, אז אני צריכה את הסיג לחלק בשתיים ואת האלפא לחלק בשתיים. זה בעצם חלוקות מיותרות? כן. כי זה בדיוק אותו דבר כמו סיג מלא מול אלפא מלאה? אוקיי, אז מה תהיה המסקנה כאן במקרה הזה? מאחר והסיג הוא אפס, האלפא שלי היא 0.05, ואנחנו אומרים סיג קטן מאלפא, ולכן מה? דוחים את H0. עכשיו תשימו לב מה דוחים אומר. דוחים אומר, בעצם אם יש לי השערה דו-כיוונית, השערה דו-כיוונית שואלת, האם יש קשר בין X ל-Y, נכון? היא לא אומרת יותר גבוה, יותר נמוך. האם יש קשר, בואו נרשום, האם יש קשר בין מספר שעות לימוד לבין הציון? נכון? זאת השאלה. האם קיים קשר? שאלה דו-כיוונית, לא אומרת חיובי, שלילי. עכשיו, אנחנו דוחים את H0, התשובה היא, קיים קשר באוכלוסייה בין מספר השעות לבין הציון. קיים קשר. עכשיו תשימו לב, אני לא אומרת חזק, אני לא אומרת כיוון. אני שאלתי, שווה ל-0, שונה מ-0. זאת הייתה השאלה על הפרק, וזאת גם התשובה שניתנת. התשובה ניתנת, דחיתי את H0? יש קשר. אני לא אומרת מה עוצמתו של הקשר, אני לא אומרת מה כיוונו של הקשר. בסדר? תשימו לב. הניסוח זה יש, אין, אז אני עונה יש או אין. אני לא מסיקה פה מסקנות מעבר לזה. כי זה שקיים קשר חזק במדגם לא אומר שקיים קשר חזק באוכלוסייה. זה אנחנו כבר יודעים.
באוכלוסייה, את אומרת, קיים קשר באוכלוסייה, קיים קשר ליניארי באוכלוסייה, אבל אנחנו לא אומרים שום דבר על עוצמתו ושום דבר על כיוונו. אם כן באוכלוסייה, לא, להפך. אם יש לך במדגם, לא בהכרח יהיה באוכלוסייה. נכון? כי במדגם אולי יצא לך באופן מקרי. אוקיי, אני יכולה גם לשאול... כן, אנחנו מדברים על קשר ליניארי. זה לא סתם קשר, אנחנו מדברים רק על קשרים ליניאריים. כל פעם אני אומרת קשר מעכשיו ועד סוף הסמסטר. בכל פעם שאני אומרת קשר, אני מתכוונת לקשר ליניארי. אין, אנחנו לא מדברים על קשר אחר. בסדר? אז אני לא אומרת כל פעם ליניארי-ליניארי, אבל זה רק קשרים ליניאריים. אוקיי, בואו נסתכל על השערה חד-כיוונית חיובית. נניח שאני שואלת, האם קיים קשר חיובי בין, מה זה היה, שעות הלימוד, מספר שעות הלימוד, לבין הציון. בסדר, עכשיו אני שואלת שאלה חיובי, נכון? האם קיים קשר חיובי? לא סתם האם קיים קשר. זאת אומרת, אני שואלת את השאלה הזאת. במצב הזה, מה אנחנו עושים? האלפא שלנו היא מלאה, אבל הסיג שלנו צריך להיות חצי. במקרה הזה זה אפס, אז זה לא משנה, אבל מבחינת הרעיון, אני צריכה להשוות בין סיג חצי לאלפא מלאה. במקרה הזה יש לי את המצב הזה, נכון? ואנחנו דוחים. ועכשיו אני יכולה להגיד שקיים קשר ליניארי חיובי באוכלוסייה, אבל תשימו לב, אני לא אומרת כלום על העוצמה שלו, אני רק אומרת שהוא חיובי, גדול מאפס. אני לא אומרת מה העוצמה שלו, אני לא אומרת שהוא חזק, אני לא יודעת את זה שהוא חזק. זה לא מה שבדקתי שהוא חזק. אני בדקתי אם הוא גדול מאפס, והתשובה כן, גדול מאפס. גדול מאפס יכול להיות גם 0.1 באוכלוסייה. בסדר? במדגם יצא 0.88, באוכלוסייה יכול להיות כל מיני דברים. בשביל להבין, H0 תמיד אומר שלא קיים קשר? נכון, H0 תמיד אומר שלא קיים קשר. בסוג המבחנים שאנחנו בודקים. האם הייתי יכולה לבדוק נשרה שלילית? האם קיים קשר שלילי? לא, נכון? כי התוצאה שלי היא חיובית, אני לא יכולה לשאול אם התוצאה הזאת היא שלילית, היא חיובית, אני רואה שהיא חיובית. נכון? אנחנו לא יכולים לבדוק כאן השערה שלילית, אין משמעות להשערה שלילית, זה הפוך לכיוון של הנתונים. אני לא יודעת את העוצמה, אבל כן אני יכולה להגיד שהקשר הוא חיובי, מה שקודם לא יכולתי להגיד, אמרתי קיים קשר, לא אמרתי חיובי, שלילי, אמרתי קיים. תשימו לב, תמיד תענו על מה שהשאלה שאלה. השאלה הסתכלה על זה, אני עונה על זה, אני לא יכולה להסיק מסקנות מעבר למה שבדקתי. בסדר? במקרה הזה יצא סיג אפס, את יודעת, סיג לא חייב לצאת אפס. במקרה הזה לעשות סיג לחלק לשתיים זה שטויות, אבל ברעיון שיש לך two tail, את מחלקת את הסיג בשתיים, ואת משווה חצי סיג מול אלפא. אני, כן, בכל מקרה אני איתכם. כי אמרת לא על השלילי. לא, השלילי זה אומר שאת בכיוון הפוך של השערה, את לא יכולה לבדוק את זה. השערה שלך היא הפוכה, לא השיג. השערה שלך היא הפוכה, וכאילו את שואלת, האם רואו יכול להיות קטן מ-0? ואת אומרת, לא, אבל קיבלתי 0.88, איך הוא יכול להיות קטן מ-0? 0.88 לא יכול להיות קטן מ-0. זה לא קשור לשיג. אוקיי, הבנו את הרעיון? בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. השפעת גודל המדגם. מה? נכון, נכון. אם היה קשר שלילי, אז הייתי אומרת, גם השאלה הייתה, האם קיים קשר שלילי בין, נכון? וגם התשובה הייתה, קיים קשר ליניארי שלילי בין. אבל לא במקרה הזה. אוקיי, השפעת גודל מדגם, באופן כללי, כבר אנחנו יודעים את זה, שככל שהמדגם הוא יותר גדול, אז יותר קל לי לדחות את H0, נכון? זה ברור. אוקיי. בואו נסתכל בכמה דקות שנותרו לנו על מה שיש לנו כאן, ודיברנו על העניין של ערכים קיצוניים שאנחנו מסרטטים דיאגרמת פיזור. נכון? תשימו לב, הדברים שאנחנו מדברים עכשיו זה פחות או יותר חזרה עם קצת תוספת. אוקיי, יש לי פה X ו-Y 7. הפירסון קורליישן, אתם רואים רשום למעלה?
פירסון קורליישן, אתם רואים, הוא 0.023. שזה, אפשר להגיד, 0, שואף ל-0, נכון? עכשיו, אתם יכולים להסתכל כאן על הסרטוט, אז אנחנו רואים שיש לנו גוש של ביחד, זה 4 תצפיות של איחוד. ועכשיו מה שעשו, לקחו והשמיטו את 4 תצפיות האלה. דרך אגב, התצפיות הולכות בניגוד למגמה, נכון? ואז זה ברור שזה מקטין את העוצמה של הקשר. ועכשיו מה שעשו, הורידו את 4 תצפיות האלה והריצו את זה מחדש. אתם רואים, זה בדיוק אותו סרטוט, זה רק הבדל של קנה מידה. ואנחנו רואים שעכשיו הקשר הפך להיות 0.4, הפך להיות 0.4, שזה קשר בינוני שכבר אפשר לעבוד איתו. תראו, גם יצא מובהק, הסיק שלו הוא 0. בניגוד לסיק קודם, שהוא 0.799, שכמובן הוא לא מובהק, נכון? 799 לא מובהק. לעומת זאת, 0 זה קשר מובהק שאפשר כבר לעבוד איתו. אז אתם יכולים לראות את ההשפעה של ערכים קיצוניים. פה יש דוגמה נוספת. כאן אנחנו רואים שיש לנו, אתם רואים, יש את הגוש הזה, ואז כאן יש תצפיות שהולכות עם המגמה. פה זה, מה שרשום כאן, הכותרת היא לא נכונה, זה חיזוק הקשר. משפיע אחלה, עם השמיטים, כן, אוקיי, בסדר. מה שקורה זה שהתצפיות, אנחנו רואים שהתצפיות האלה, הן מחזקות את הקשר, נכון? התצפיות האלה הן עם המגמה והן מחזקות את הקשר. כשאני מריצה את זה, אם אתם רואים, המתאם הוא 0.35, אז זה קשר בינוני, בינוני, אבל הוא מובהק. אתם רואים שהסיק שלו הוא 0? הוא מובהק. כשאני משמיטה את 4 התצפיות האלה, הקשר נעלם. אתם רואים, 0.12 זה כבר קשר חלש והוא גם לא מובהק. 0.165 הוא כבר יוצא לא מובהק, זאת אומרת, הקשר בעצם נעלם, זה קשר שאי אפשר לעבוד איתו. אגב, אנחנו חייבים שהקשר יהיה מובהק כדי שנוכל בכלל להציב את המודל. זהו. אוקיי, שבוע הבא אנחנו נתחיל עם הרגרסיה עצמה. שיעורי בית. תרגיל 8. יש לנו ככה, יש לנו א' 3, אחר כך יש לי ב', אתם עשיתם כבר את א' 1 ו-2, אז עכשיו אני רוצה שתעשו את א' 3, בסדר, להרביץ לי, ואחר כך לעשות את סעיף ב', את כל ב', זה לא כל, יש שם רק אחד. עכשיו, מתרגיל 9, עכשיו אני מדברת על המתאם, כן? תרגיל 9, אני רוצה שתעשו את שאלה 1, 2, ו-2. המדיה.